רק עכשיו לחצנו רקורד, אז נתחיל ולהגיד שכאילו פיתגורס, אנחנו לא כולם יודעים, אבל הוא זה שגילה את רצף האקורדים, את הדבר הזה שנקרא היחסים המושלמים בין תווים, ואיך שאנחנו פחות יותר הבסיס לכל המוזיקה המערבית של היום, זה כי, מה הסיפור? כאילו הוא הסתובב מחוץ לבלקסמית, לנפח, והוא שמע אותו מקיש בברזל, והיחס בתווים, הוא שמע שני תווים, שהם היו מושלמים, כלומר, הם אני לא יודע אם כולם מכירים את התחושה הזאת של שני תווים שהם כאילו צורמים אחד לשני, ושני תווים שהם מושלמים אחד לשני. מה שנקרא מתח? שאתה אומר צורם? כן, אפשר לקרוא לזה גם. או דיסהרמוני? אינוח. כי דיסהרמוני זה, אני לא יודע איך להגדיר את המילה הזאת, אנהרמוני אולי. אנהרמוני זה לא תחום בתוך מסכמות ההרמוניה, אבל זה הכל תלוי בהקשר, כאילו שני תווים בודדים יכולים להישמע גרוע מאוד, אבל אם אני מכביל לך אותם יפה בתוך אקורד, אז אולי הם כבר לא יהיו כאלה מגעילים. כמו נגיד מרווח שנקרא טריטון, 3 טונים, שזה המרווח נגיד בין, בקלידים הלבנים, בין פא ל-C, שזה לא נשמע טוב. שהוא כאילו, שהוא לא אמור להיות ביחד גם באף אקורד. לא, הוא נמצא באקורד 7. אוקיי, באקורד 7, באקורד מתח. בדיוק. זאת הייתה השאלה שלי. כן, בדיוק, מוקטן, או 7. שאם לא היית מכניס אותו בקונסטלציה של 7, אז הוא היה זיוף. כן, יש אפילו מין, אני לא יודע אם זה מיתוס או לא מיתוס, אבל אסור לנגן את המרווח הזה בכנסייה. כלומר, זה המרווח של השטן, טריטון. אתה רוצה לדבר קצת על המוזיקה של הכנסייה? יש הרבה מה להגיד על המוזיקה של הכנסייה. דיברנו בדרך על הבונים החופשיים. כן. המוזיקה של הכנסייה, פעם מוזיקה הייתה של הכנסייה, בהגדרה, בטהובן ובאך, וכל מי שכתב מוזיקה היה כותב אותה מטעם הכנסייה. בטהובן הוא לא של הכנסייה. לא, אז לא בטהובן, סליחה. בטהובן הוא של הבונים החופשיים. זה בחסות הכנסייה. לא, סתם, אני חושב שזה בטהובן. בטהובן זה המשעמם. בטהובן זה המשעמם. באך זה יותר משעמם בעיניי. באך זה לטקסים של הבונים החופשיים. באך, אנחנו... שזה ממש בנוי כמו מוזיקת מעליות כזה. אתה לא, לא מבין את העניין. זה באמת בטהובן כנראה. אז זה בטהובן. זה כאילו בנוי למערכות ארוכות של טקסים, לתיאטרון, לדברים שהם סתם כאילו... כי תראה, באך הוא פחות או יותר... תשרוק לנו קטע של האנשים שלא יודעים מי זה בטהובן ובאך. בטהובן זה הסימפוניה התשיעית, נכון? כן, נכון. בטהובן, סליחה, באך, פודו דה דו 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 דה. אוקיי, אז באך יותר, אז כאילו בשפה שלי באך הוא היותר מגניב ובטהובן הוא ה... כן, כשאתה לומד מוזיקה באופן פורמלי, אז באך הוא הספר לימוד שלך. כאילו, מה שהוא כתב, הוא בכל יותר, אני לא יודע אם להגיד אמצעי, אבל הוא הנחית את מה שנקרא הרמוניה מסורתית. לומדים לפי מה שהוא פתר כמו שצריך את כל המתחים האלה שדיברנו עליהם קודם. נגיד אקורד 7, למה אנחנו קוראים לו מתוח? כי יש לנו תחושה בגוף שהוא רוצה להיפטר. זה כמו שנשיר דו רה מי פה סול לה סי. כמו שאומרים לך, הוא שואף לאנשהו. ואם קלינגינה כזו או אחר בשלוף, אני הייתי משמיע לך. לא, בפיתוח קול, אז אומרים לך, אז תפתור אותו. תפתור אותו. הוא לא פתור. מה התו הבא? כן. לאן הוא רוצה להגיע? ואני יכול לשיר לך את זה, אפילו בקפלה, כאילו, של... אם אני אעשה לך, אתה יודע, דו רה מי פה סול לה סי. דו. נורא רוצים שיפטר הדו הזה. אז אתה יכול להגיד שזה תו שהוא לא... רגע, הוא מעניין. רעוע. זאת אומרת, בדו מז'ור ה-C הוא 7? ה-C הוא התו השביעי בסולם. הוא נקרא טון מוביל. הוא חצי טון מתחת לשורש. שורש זה התו שאנחנו מתחילים ממנו, זה דו. אם אתה שם אותו בתוך אקורד, המספר שהוא יקבל הוא לא 7, הוא יקבל מג'ור 7. 7 שאתה מכיר כמו נגיד בסולם הזה זה יהיה G7, הוא דומיננט 7, באנגלית זה נקרא, 7 דומיננטי, זה, ההבדל ביניהם הוא חצי טון. כלומר, בשביל ש-C בסולם הזה יהיה 7, הוא יהיה C במול. כלומר, נגיד, אתה רוצה להרכיב אקורד 7 מדו, דו, מי, סול, C במול אם זה 7 רגיל, ואם זה מג'ור 7 זה C בקר, C רגיל. עם קלינגנה ועד זה הרבה יותר קל. או סול מינור. סול מינור, אז מינורים יקבלו את השבע הטבעי שלהם. כי בסול מינור, אם אני זוכר טוב, אז הסי נהיה במול, לא ב-GM. נכון, אבל שם הוא לא 7, שם הוא 3 באקורד.
כלומר, אקורד מורכב משלושה תווים. לא, אבל וואי, זה נהיה ממש שיחה תיאורטית. אני יכול בכיף. לא, לגמרי. פחות מעניין. אני לא שוחה בחומרים. לא, כי אמרת שכשאתה על דו מז'ור, אז האם ה-C הוא 7, אז אמרת שהוא בא ב-G7. כן, ב-G7, ה-C נשאר C בקר, כלומר C לבן שלם. מה שעושה אותו 7, זה שהוספנו פה. סול, סי, רה, פה, סול, סי, רה, פה. שרוצה לפא, רוצה להגיע לסול. אוקיי. טוב, אפשר לפתח את זה הרבה, אפשר להגיע מפה לפירוקים. רגע, אם אתה שם אבל את הפא קודם. אז זה יהיה היפוך שלישי, מה שנקרא. אבל הוא עדיין שואף לסול? כן, זה יהיה פה, סול, סי, רה. סליחה על הזיופים, אבל... ואז הוא ירצה להיות סול, כאילו. סי, כביכול. או, יותר דו, נכון, אבל... לא, זה מה שאני שואל, אז הוא כבר לא ישאף לסול. לסול. לא, השאיפה שלו, הוא ישאף לסול. הוא ישאף לסול תמיד. אוקיי. כן, תכלס, הוא ישאף לדו. הפא הזה רוצה להגיע לדו. אוקיי. אם היה לי נגינה בעדה יותר קל. כי אני יכול לשיר לך את זה, אבל זה... טוב, רגע, בוא נתחיל את הפודקאסט. זה היה מבוא יפה מפיתגורס ל... הרמוניה, שזה מהר מאוד. טוב, וגם אולי אנחנו נחזור לשם. אני הרבה פעמים אומר בפודקאסט, אחרי זה נחזור, ואני לא חוזר. אולי אחרי זה נחזור, מעניין אותי כאילו... זרקתי קצת על הבונים החופשיים, איפשהו מתחבר שם הפסנתר המושווה. על זה אני יכול לדבר. ומתי ישבו את הפסנתר, ולמה 440, ההבדל בין 440 ל-432, אני לא יודע אם לזה נכנס. בעיניי חרטה, אולי אתה תשנה את דעתי. אני לא מומחה לזה, אני התחלתי לחקור את זה לאחרונה. אתה רוצה שאני אסביר מה זה הפסנתר המושווה? בוא רגע נתחיל בפודקאסט, ברוך הבא, יאלי קינן, ברוך הבא לגוית הביטים, ברוך הבא לפודקאסט, איש השאלות. ברוך הנמצא. תודה. בוא נתחיל בזה שתשיג את עצמך קצת. יאללה. אישית, מקצועית, מה מימו? בוא נתחיל מהאישי, ואז מקצועי. אוקיי, אז קוראים לי יאלי קינן. גדלתי רוב הזמן שלי ביישוב מתן. ליד חגור? ליד חגור לכל מעריצי אדיר מילר. אבל לפני זה הייתי עם ההורים קצת בשליחות בבלגיה. מגיל כמה חודשים, כזה חצי שנה, 8 חודשים, עד כיתה ב' כבר עשיתי פה בארץ, א' שם. אני מנגן מאז שאני... על הכל. הכל זה קצת מוגזם. באיזה כלי התחלת? התחלתי פתופים. כן, בכיתה ג'. אז התחלתי פתופים בכיתה ג', נורא, הייתי כזה ביריד חוגים ביישוב. זה כבר בארץ, כיתה ג'. כן, כבר בארץ. ממש ילד אחר כבר בישראל. ילדות באירופה, אתה יודע, אירופאים רבים איתי על זה שאני מחזיק את הסכו"ם ביד הלא נכונה, וכל מיני כאלה, כאילו, לא קשור אלינו כל כך. אז לא, בכיתה ג' הייתי כזה ביריד חוגים. זה מצחיק, בא לי להגיד, זה עשה אותך נורא ישראלי. כן. כאילו, תראה, אבא שלי קיבוצניק, אמא שלי פה מתחת חולונית, אבל היינו ישראלים גם שם. חשבתי על זה, נגיד, היינו ממש ישראלים בגולה, אפילו לא יהודים רק בגולה, כלומר, אני רק בגיל, לא יודע, 14-15, שחזרתי לשם לבר מצווה של חבר, או לא יודע מה, נפל לי הסימון שבונה, כאילו יש מבטחה כבדה מחוץ לבתי כנסת בבלגיה, בבריסל, ויש חומה ענקית שאתה לא יכול לראות שזה בית כנסת מאחוריו. אתה פשוט יודע שזה בית כנסת, כי יש איזה שני בלגים אחרי נשק שאתה לא ראית בחיים, ארוך, כמו נדמה. אתה לא חווית את זה בתור ילד, או שדברים השתנו? לא רק שחוויתי, פשוט לא הבנתי שזה לא בסדר. בכניסה לבית ספר היה שומר בדרך כלל ישראלי, כאילו בכל מקום שהיה יהודי בכזה. כן, אתה יודע, זה יוצא אגוז מגלן כזה. קלאסי. הוא שומר לך בכניסה לבית ספר, בספר יהודי, קוראים לו גננו, אתה לומד שם עברית. כאילו, אני לא עליתי לארץ בגיל 7 ולמדתי עברית. ההפך, שכחתי צרפתית. זה משהו אחר. אז זה הילדות שלי בערך, שם נגיד, ופה למדתי לנגן, נורא התלהבתי מזה. כאילו, אולי זה אפילו קשור לשם, בגלל שהיינו נוסעים כל כך הרבה באוטו באירופה, אתה יודע, צרפת, ספרד וזה, כאילו, כל טיול הוא נסיעה. איך ההורים שלי השתיקו אותי בדרך, אני קשקשן הרי. סתום, תהיה עם אוזניות מאחורה. ומזה שאמא שלי שמה לי בייבי מוצרט בבטן, לאוזניות בנסיעה, תמיד, כאילו, רק עכשיו אני מבין כזה, אבל סיפרת לי שני דברים היום, שאמא שלך לימדה אותך מגיל קטן, זה גם היה חשוב להם, גם נתנו לך, זה לא שדחפו לך גמבוי ותסתום את הפה. לא, תמיד משהו עם תועלת, משהו שעשה אותי יותר חכם. תראה, היו שירים שהייתי שומע, נגיד, את השנייה הראשונה בשיר, וכל כך מתלהב שחוזר עליי עוד פעם ועוד פעם, נגיד, Fat Bottom Girls של קווין,
מתחיל בכמה שניות של הקפלה. וואי, אני לא מכיר את ההמשך של השיר, כאילו. אני פשוט הייתי שומע את הקפלה הזאת בלופים. כי תשמע, זה מושלם בעיניי. אני כאילו לא מחלק את המילה הזאת הרבה, וזה בעיניי אחד הדברים המושלמים במוזיקה המערבית. שווה אותי. לופים, הלופים של כאילו, של אותה פתיחה כזאת, you're gonna take me home tonight. הקפלה, מלא הקפלה. אז אולי בגלל זה, מאז שאני ילד כזה, כל הזמן שומע מוזיקה, אז כיתה ג' התחלתי ללמוד תופים, נורא התלהבתי מהבום בום טרח. אבל כנראה שזה לא הספיק, כי אתה יודע, במוזיקה יש 3 אלמנטים, יש כאילו הרמוניה, תיאוריה וקצב. תופים מתעסק רק באחד. סליחה, הרמוניה, מלודיה וקצב. תופים מתעסק רק באחד. בעיקר קצב, כאילו, כמה מלודי שתהיה בתופים. מכיר איזה מתופף ג'אזיסט ש... כן, אני יכול לחלוק עליי. אותך. כן, הוא יאתגר אותי, אבל הרמוניה הוא לא ינגן לי, כאילו, ראה 7 במול 13 עם דיאז 11, כאילו, לא, זה לא הכלי הנכון לנגן את הדבר הזה שאמרתי עכשיו. אז פגשתי חברים בכיתה ו', כזה סוף ו', תחילת חטיבה. חטיבה עוברים בית ספר אצלנו, אז כאילו, זה כזה סוג של ריסטארט על החברויות. חברים שמנגנים גיטרה, 2. בואו נגן ביחד, וזה, בסוף הבאנו עוד חבר. עכשיו היינו 4 חברים, 2 מנגנים גיטרה, 2 מנגנים תופים. אני בזמן הזה גם התחלתי להרים גיטרה לאט לאט. אז כאילו, יאללה אתה בס, קדימה. כי זה סוג של חיבור בין שני הכלים. וככה הפכת ליאלי בס. כן, ככה הפכתי ליאלי בס. בכל כך הרבה אנשי קשר של כל כך הרבה אנשים בישראל. זה כאילו, זה די שילוב של שני הכלים האלה מבחינתי. כאילו, ככה אני מתייחס לכלי הזה כשהוא אצלי ביד. כאילו גיטרה, אבל מאוד ריתמית, מאוד... כאילו, קצב זה ממש בבסיס של הכלי. לא, אתה מאוד מאוד מוכשר, ויש לך יכולות טכניות ותיאורטיות שאפשר להחמיא עליהן, אבל מהחוויה, מהקצת שיצא לי לנגן איתך, אני חושב שאתה גם אומר את זה, גרוב. גרוב. כן, זה כאילו 1 ועוד 1. גרוב זה משהו שמזיז לך את התחת. אז אם זה... שזה... אני יכולתי לנגן את הדבר הזה על 4 כלים. וגם, טוב, זה בתיכון בטח? עשית מגמת תיאטרון? כן, בתיכון, כן. שאתה גרוב ופרפורמנס. מסתבר, אחי, לא היה לי מושג שתפרתי לעצמי כזו דרך, רק עכשיו אני נפל לי הסימון. היום אתה יודע שאתה מכיר בנוכחות הבימותית שלך היום. כן, כן, כאילו, תודה, נערף. לא, טוב. לא חייב להיכנס לסיפורים, אבל מלהופיע איתה, זה... כן. יש איזה מוג'ו, יש משהו. אני חושב שחייב להיות. אני בן אדם מאוד כריזמטי, מאוד זה, אין לי בעיה לתפוס תשומת לב. מה שאתה עושה על במה הוא אחר. תודה, אח שלי. אני חושב שזה העניין של... ריק ביאטו, אתה יודע מי זה? לא. זה יוטיובר גיטרות כזה, הוא עושה המון תוכן, דווקא מאוד אינפורמטיבי, לא טרש, כאילו. מפרק שירים בקטע של הרמוניה, כאילו, מנתח אותם וזה מה. והוא אמר עכשיו איזה משפט באחד הוידאוים האחרונים שהוא העלה, שכזה, פאק, אני חי ככה כבר מלא זמן, וסוף סוף מישהו כזה שם על זה את האצבע. מישהו צריך להיות מצליח, מישהו צריך להיות טוב. למה אני לא יכול לעשות גם? כאילו, מה עוצר בעדי? אז אתה לא... סבתא לא הכי מרוצה שזאת העבודה שבחרתי לעצמי, אתה יודע, כל מיני כאלה. אבל זה לא, ממש לא מעניין אותי. כאילו, אני מאמין שאני יכול להיות טוב במה שאני עושה, ושאני יכול להגיע לקדמת התעשייה, או לקרוא לזה איך שתקרא לזה. אבל צריך להיות טוב בשביל זה. ואם אתה לא טוב, זה כאילו, לא יודע אם זה מביך, אבל זה כאילו חבל על האנרגיה. אז אני מאמין שאני טוב. אני מאמין שאני טוב במה שאני עושה. אנחנו כאילו בזה שתציג את עצמך, אבל בא לי להיכנס רגע לנקודה הזאת של מה זה אומר להיות טוב? כי יכולים לשמוע אותך אחר. וירא כי טוב, לא? לא, נגיד, להיות טוב, זה יכול להיות מוכשר. יש לי בעיה עם המילה הזאת. אוקיי. אני מסכים לזה שיקראו לי מוכשר, לאחרונה רק כי עברתי הכשרה, בקטע של פועל סביל. אתה מבין? כן, אני אוהב. כאילו, אני מוכשר, אחי. אח שלי, מישהו הכשיר אותך. מישהו הכשיר, או אני, תראה, אני למדתי פורמלית תופים בהתחלה, למדתי פורמלית גיטרה, לא למדתי פורמלית לא בס עד גיל יחסית מאוחר, נגיד כיתה י"א, אני את המורה בס הראשון שלי, התחלתי בס בכיתה ח', לא הגענו לזה עדיין בכרונולוגיה, אבל בכיתה ח' הרנתי את הבס, הגענו לזה, בכיתה ח' הרנתי את הבס, ורק בכיתה י"א הלכתי למורה, שבכלל הלכתי עם קונטרבס, כי נורא התעניינתי בקונטרבס, ופסנתר לא הייתי בשיעור אחד. כרגע היום אני בעיקר מתפרנס מגינת פסנתר ובס. כאילו התופים והגיטרה הביאו אותי לדעת את הקצב ואת ההרמוניה, בשביל שאני אחר כך אלך ואשליך אותם על כלים אחרים לגמרי.
וגם את הטאץ'. אני חושב שגם בס זה המון טאץ'. זה בעיקר טאץ'. כי בסוף אתה מנגן את השורש, אתה מנגן את התו הכי משעמם באקורד, כביכול. אתה מנגן את הבסיס. טוב, אני אפילו לא מדבר ברמה התיאורטית, אני ממש מדבר... אני לפעמים מסתכל על... אני גם עשיתי קורס קלידים לזמרים ברימון, זה מה שאני יודע בפסנתר. אבל יצא לי טיפה להלחין על קלידים וטיפה זה, אבל גם עם כל האוטיזם ולפעמים חוסר קואורדינציה שיש לי, יש לי איזה כאילו מין, אולי בשביל זה כן, אתה מבין מה אני אומר? שזה כן גם בא מהגיטרה, כאילו משהו שלפעמים אנשים שנגיד לומדים פסנתר על קלידים, שהם לא קלידים של פסנתר, אז אני מדבר ממש על הטאץ', ממש על איך האצבע ברמה המכנית. תראה, תופים זה כלי הקשה. תופים, אני אומר. פסנתר זה כלי הקשה. אתה מבין? או איתי, שלימד את זה ברימון, הוא אוהב לצטט את יוני רכטר, שכאילו הפדל האמיתי הוא באצבע. כן, איזה פץ. כן, אבל יש, נגיד, בתור בן אדם שאף פעם לא הבין מה לעשות עם הפדל, כי אני מבחינתי פדל, אני חושב על זה כמו על קלאץ', שזה לא בדיוק כמו קלאץ'. זה יותר כמו קרוז קונטרול. מתי ללחוץ, אני אף פעם לא... כן. צריך להתאמן בזה. רציתי להגיד כל זה כדי... מה זה טוב בשבילך? כשאני אומר מוכשר, אולי אני אגיד, אני התכוונתי לכישרון. אתה כן בן אדם שברמה המולדת, או מגיל צעיר כבר יכלת לזהות שיש לך פוטנציאל. זהו, אני לא קונה את זה. כאילו, אני לא יודע, מסתבר. לא חשבתי על עצמי ככה. אני שואל, כשאתה אומר טוב, אז זה העבודה הקשה שנתת, זה המורים הטובים שלימדו אותך, זה הניסיון. תראה, אני אומר שאני טוב כי אני איש מקצוע, אני בעל עסק ואני מוכר מוצר. ואני מרגיש שאם אני לא אחשוב שאני טוב, ואם אני כאילו באמת לא אהיה טוב, זה fraud. כאילו, אני לא יכול למכור את המוצר הזה אם אני לא מאמין בו. אני אומר שאני מנגן טוב, כי אני קודם כל הופעתי כבר. אתה יודע, דברים שלא צריך להגיד. אבל זה גם יכול להשתמע קצת, ואני לא חושב שזה הגישה שלך, שקצת fake it till you make it, ואני לא אומר את זה בביקורת. ההפך, לא. אבל זה לא, אני חושב, אתה מדבר להרוויח את זה בדם ויזע. תראה, אני חושב שאני באתי, אתה פגשת אותי, אנחנו נפגשנו כשהיינו בשנה א', אתה עשית א' ותו, לא? אני המשכתי לג', ואני מרגיש שגם אז, למרות שלא הייתי קרוב למה שאני מסוגל לעשות היום, חוץ מזה שלא ידעתי לקרוא תווים אז, ולא, כאילו, ידעתי את כל הדברים האלה כזה בראש, רק בשנה א' הם נחתו לי ילדיו גם, לרמת לא יודע מה זה מפתח הופעה או דברים כאלה, אבל באתי עם טכניקה, ידעתי לנגן, ניגנתי שירים מורכבים, ידעתי מה אני, כאילו מלכתחילה לא הייתי בא אם הייתי כאילו, וואלה, למדתי עכשיו את 7 Nation Army וכיף לי לנגן, אז אני בא ומשלם הון על כל שנה בשביל לעשות משהו כאילו, תראה, נגיד שם רימון זה דוגמה נהדרת לכמה סטודנטים שבשנה א' לעומת כמה סטודנטים שבשנה ג'. אפילו כמה שבשנה ג' לכמה נשארים במקצוע. למשל, אבל סתם רק בתוך המסגרת הזאת של הלימודים, זה איזה 80-20 לטובת שנה א', אם לא 80 בשנה א', 15 ב' ו5 ג'. כאילו, שנה ג' פשפשתי בדשא שם. וגם בזה בא לי להוסיף לך, שאם תפלג את זה לאנשים שמממנים את הלימודים בעצמם, לאנשים שההורים מממנים להם את הלימודים, יכול להיות שאתה תראה אפילו התפלגות יותר גסה. ובסוף מי באמת מסוגל להמשיך ולהתעסק בזה, ותראה, אני היום מתעסק בזה, אני לא יודע כמה זמן אני אמשיך, אתה מבין? זה כאילו, זה מין עלתה כזאת, שעד שאתה לא מוציא את האף מעל המים ומתחיל כאילו, ואתה עולה לגל כמו שצריך, אז אתה תהיה בעלתה, כי יש המון אנשים שרוצים לעשות את מה שאני רוצה לעשות, ואתה צריך להיות ממש טוב, עוד פעם, בשביל לצלוח את האתגרים האלה. זה חייב להתבטא בתוצרים, בשירים שאתה כותב, בשירים שאתה מפיק, במה שאתה עושה. אם אתה פרפורמר, אז תהיה פרפורמר בן זונה, אם אתה כותב שירים, תעשה שירים יפים, כאילו נערף. אני קצת מתפזר, עד שאני מניח שמשהו יתפוס ויותר חזק, הייתי עושה יותר דברים פעם, היום אני עושה קצת פחות. נגיד, הפסקתי ללמד, הבנתי שאני לא הכי נהנה מזה. בשעה טובה. כן. תראה, אם הייתי נהנה מזה, לא הייתי שואף להיפטר מזה בלוז שלי. אבל בטח של ילדים קטנים. אבל נגיד, אני כן עובד עם ילדים במגמת תיאטרון, באותה מגמה שלמדתי בה, אני עכשיו כאילו, אני מלווה אותם בפסנתר לבגרות, כשאני הייתי ילד זה היה מישהו אחר, היום זה אני. אגב, וגם אז, תכלס, בבגרות בי"ב הם עושים 3 הצגות, אנחנו היינו עושים, שמחלקים את הכיתה כאילו לשליש, שליש, וכל שליש בהצגה משלו. ואני השתתפתי ב2, ואחת הייתי על הבמה כשחקן, ואת השנייה הלחנתי.
וואלה. כן. הייתי על הפסנתר, כאילו, ההוא שהסיקו שהיום אני עושה את זה, הייתה לו הפסקה. וישבתי על הפסנתר ועשיתי, זה גם היה ההצגה הכי מחזמרית שיכלה, והמורה הפסיכית שהייתה לי. איזה הצגה? מה עשיתם? היא קוראים לה ישראל ז'ורנל, הצגה ישראלית. מי כתב? וואו, לא יודע, כאילו לא זוכר, אפשר לבדוק. זה, אתה רוצה שנספר את העלילה? זה סיפור מעניין. בגדול זה על זוג שההוא בוגד באי, והיא לוקחת את המוכר של ישראל ז'ורנל, ישראל היום, אז כשזה היה של ביבי, זה היה כאילו, זה העיתון של ביבי. אוקיי, אז זה מחזה יחסית חדש. יחסית חדש? מה? לא, כי זה היה נשמע, אני באתי להגיד לך, זה נשמע כמו משהו של איפשהו בין חנוך לוין לענת גוב. לא, לא. זה מדבר על משהו הרבה יותר חדש. רוני סיני. רוני סיני. תודה, אחי. אז באיזה שנה אתה? כתוב לך שם? איזה מתח. בכל מקרה, עד שזה... אתה מבין? 2011. אז היא בעצם לוקחת את הסוכן מחירות של ישראל ז'ורנל שהדופק לה בדלת עם הסרבל וזה, ופה ושם מגלים שהוא בכלל סוג של ביבי, כאילו, הסוכן מחירות שהביאה, הוא בכלל המנכ"ל של העיתון. כן, של העיתון, והוא רצה שהיא בוגדת בכלל איתו, וסתם, זה מישמש של כזה ריבים וזה. אבל המורה שלי נורא רצתה שזה יהיה מאוד קופצני ומאוד... אולי בציניות הזאת של הכל טוב והכל יפה, אנחנו אנשים תמימים, והיא בוגדת בהוא והוא בוגד בזה וזה. כמו... לא, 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 לא. כן, בדיוק. אז בכל יותר כל שורה שנייה או שלישית בהצגה אמרה לי, את זה הם ישירו ואת זה תלחין ואת זה פה ואת זה שם. זה ממש... ממש ככה, ואני... חנת מיוזיקה. ממש, ואני לא היה לי מושג בכלל שזה מה שאני עושה באותו רגע. פעם, לאחד הקטעים היא אמרה לי, אתה שומע את השתי פסקאות האלה, אני רוצה שזה יהיה שיר. תלחין. זה טוב, אני כולי דבטניק כזה, נסיים את היום, אני אגיע הביתה, אני אלחין את זה בסבבה שלי. מחר אני אלמד אתכם את מה שיצא. לא, היא אמרה לי. תעשי את זה עכשיו. אנחנו נצא לרבע שעה הפסקה, כל הכיתה, אנחנו נפנה לך את החדר, אתה תלחין את זה ואתה תחזור, אנחנו נחזור ותלמד אותנו את מה שהלחנת עכשיו. יאללה, חבר'ה, ביי. אפילו לא חיכתה לתשובה ממני. יצא מגניב. תשמע, זו גישה טובה. כן, היום אני מסתכל על זה ואני אומר, כאילו, תראה, גם עשיתי אחר כך ברימון קורסים עם חיטמן, עם מועד חיטמן. פחות או יותר באותה אווירה של כאילו, עכשיו, כאילו אתה... אני לא המשכתי לשנה ב' כי לא הרשו לי להיכנס לקורס הזה. אני פרשתי באמצע. וואלה? כן. לא היה קורס טוב? מה, נפתוח דיסים כאילו? לא יפה. אתה רוצה שאני אתחיל בדיס? אתה יכול? אני גם, אין לי בעיה גם. אני ממש התבאסתי כי אני חשבתי שזה קלאסי בשבילי הקורס הזה. בתור כזה כותב ותיאטרוניסט. ואז כאילו באים ואומרים לך, אתה לא עושה מסלול מלא וחסר לך מבוא למלודיה של הג'אז וכזה. חרטה. עזוב את זה, זה חרטה. כאילו, בקטע של ריל טוק, יש הרבה דברים שאני לא טוב בהם ואני לא יודע ואני לא עובד בהם, ויש דברים שאני מאוד יודע. והחוויה שלי, כשהסתכלתי על שנה א' ברימון, יש המון אנשים מאוד מוכשרים, נגנים הרבה יותר טובים ממני, מבינים מוזיקה הרבה יותר טוב ממני, אבל כשזה קשור לפרפורמנס ושקשור לכתיבת טקסט, אני חושב שהייתי צריך להיכנס לכיתה הזאת, ושלא היו צריכים להתעכב על זה לא הם, זה הוא, קודם כל. אז אני כתבתי לו ממש באופן אישי, ופניתי אליו והסברתי לו, ואני אשלח החומרים, ואני בוגר מגמת תיאטרון, ואני ככה, ואני זה, והתעסקתי. לאיזה קורס רצית להירשם? רציתי לקורס מחזמר. מחזמר, כן. קורס מחזמר. כי אני עשיתי אצלו שניים שם. גם זה וגם אנסמבל זמרים נוצריים. זה שני... בסוף לא סיימתי את שניהם ככה, אני התפוגגתי לי בסוף שנה, באמצע שנה גיבל כזה, סמסטר ב' כבר נשארתי כזה לקורס אחד בקושי. למדתי הרבה ממנו, שאני לא אגיד שלא, אבל לא התאים לי dragged me down קצת, כאילו הפריע לי, עיכב אותי מלעבוד בחוץ, אז זה לא משיג את המטרות שרציתי להשיג. אז בקורס שאתה דיברת עליו בחזמר, בשנה שלפני אני הייתי בסיסט, באורקסטרה, כאילו, היינו 40 נגנים, היה מטורף, מיתרים ונשיפה והכל. וממש התלהבתי, כאילו, זה כיף לנגן, באמת, ככה גם למדתי לקרוא תווים בסוף, שמים לך
זה 19 צ'ארטים של, זה נאמברים, זה אפילו לא שירים, זה all over the place, משתנה המשקל ומשתנה הטמפו, ואתה עם קליק באוזן, וכאילו, הנחיות טוקבק כאילו של מישהו שסופר לך פעימות, ממש, הכי מסודר שהיה לי עד היום. והתלהבתי ממש, וגם כנראה שהתלהב ממני חזרה. ובשנה שאחרי זה באתי לעשות אודישן לזמרים יוצרים בכלל, שזה קורס שהוא עושה כזה, מביא מלא אנשים כמוני כמוך בערך, ותכתבו אותם עכשיו בזוגות, ולפי המשימות האלה יצאו לי שירים יפים בתוך זה. נגיד, אם רצית שאני אשיר שיר, אז השיר שתכננתי לשיר נכתב שם. מתוך משימה... לא. לא משנה. באתי להגיד, זה נשמע כמו הלחנת שירים א', ההמשך. כן, זה קורס הלחנת שירים, זה קורס כתיבה, אנסמבל זמרים יוצרים. אז גם בו הייתי מנגן בשנה שלפני. היו לי הרבה חברים שלקחו אותו בשנה שלפני שאני לקחתי, וחלק מהמשימות זה תביאו להקה. אז הביאו אותי לבסבס, והתלהבתי מאוד, הייתי נשאר לשבת בשיעורים גם אחרי שהגיע חלקי לנגן, וחשבתי שגם שנה שאחרי זה תהיה טובה ככה. ולא קרה. טוב, אז זה גם לפעמים שנתוני. נכון, אז בגלל זה לא רציתי לפתוח דיסינג, כי הם לא בהכרח עליו. כן. כאילו, אני הייתי בהלם. כאילו, מישהו משמיע שיר, טוב, תבחר שני אנשים שיגידו, שיתנו לך הערות מהכיתה, 17 שניות, צא. מה? ככה, כי יש מה להספיק בשיעור. ואם השיעור ברביעי בבוקר, 9 בבוקר כבר מתחיל השיעור, אז ביום שלישי, באיזה 7 בערב, אתה מקבל את המשימה למחרת. תכתבו שיר כך וככה. כי זאת האג'נדה שלו, של יום אחד התקשרו אליך חברה כזאת וכזאת, תלחין לי את הפרסומת הזאת והזאת, למחר. זה מה שאני שונא כן. זה אפילו לא ברימון, זה מין אבל... כאילו עושים לך טירונות בכוח. עזוב טירונות בכוח, אני גם עברתי טירונות ואני בן אדם עם המון כוח, ואז זה גם נורא מצחיק אותי שאנשים כמו עד חיטמן או אלון תמיר, שהם אנשים חמודים, בינגו. אל תלמדו אותי על כוח. בינגו. עם כל הכבוד, יש לי הרבה כוח. תראה, אז אם לא הייתי בבית זה הייתי משם. אני דווקא הסתדרתי עם אלון יפה, כן? אני לא חוויתי את הצד הזה, אבל יש משהו זה אמור להיות בית ספר לאומנות. כן, משחקים בקקה. לא, וגם כאילו הרי גם ככה בבית ספר לאומנות יש כאילו, וזה לא תיכון, למרות שיש אווירה של הסקול מוזיקה. כולם בגירים, יש מיניות, יש מורים צעירים, יש מורים מבוגרים, יש כל מיני, יכולים לסדר חוות, יש כל מיני תעשיית הבידור. זה פשוט העולם הפתוח האמיתי, בלי... אני לפעמים, אגב, לא רק שם, גם בבתי ספר לאומנות אחרת, בטח שאתה מדבר על מקומות כמו בצלאל, שאני יכול להבין, הם צריכים להיות מהנדסים, לא יודע, נגיד ארכיטקטורה, בצד שני, צריך להיות אומן, יש משהו שבא קצת אחד נגד השני, שכאילו, אני כן בעד משמעת והכל, אבל לפעמים אתה צריך לאחר בבוקר, לפעמים עובר עליך משהו, והמורה לא יודע את זה, לא, זה בהגדרה לא מעניין אותו. אני לא אוהב את הגישה גם, תראה, הגישה היא, אין דבר כזה מול זה. אל תבנה על זה, כאילו. בסוף הוא בן אדם שהלחין את כל השירי ילדות כמעט שאנחנו מכירים, שזה הזיה, אף אחד לא יודע את זה. כאילו, כמו כל הפסטיגל, נערה חשמלית, כל הדברים האלה. ברור. עובר מעליי, זה תוכן שעובר מעליי. השיר פסטיגל היחידי שאני אוהב זה השיר שמונצח פה. כן. אני לא יודע אם הוא הלחין אותו. אני חושב שזה גם זה, כן. אני חושב שבטח כשאתה מבין תיאוריה, ואתה בטח יודע את זה יותר טוב ממני, הלחנה יכולה להיות בנאלית לחלוטין. תראה, הוא עושה את זה כמו רובוט, זה יפהפה או זה מרשים. לא, הוא יכול להלחין לך הכל על המקום, כל שיעור בהגדרה הוא מלחין לך שיר על המקום. כסוג של פלקס עליך בערך, באמת. בקטע של, וואו, זה כאילו, זה humanly possible, אפשר. זה מגניב ברמה האנליטית. כן. זה ממש אני לא חושב שזאת שיטת לימוד טובה. לא, אני גם הראשון שהתלהב מהאנליטיקה. מדהים. אבל, קודם כל, זה מה שאתה. זה לא בהכרח מה שהתלמידים רוצים להיות. כשאני מסתכל על זה מבחוץ, ואני חושב, רוב התלמידים שבאים לקורס מחזמר, והולכים להופיע, אני חושב שזה אנשים שיותר מעניין את המצד של הפרפורמנס, מאשר להלחין אלגוריתמים, אנליטי, כאילו, כן. זה לא קורס חדווה. למרות שזה יכול להיות. לא, זה יכול להיות. כאילו זה היה חלק מהעניין גם.
לגמרי, ואגב, אני חושב, תביאו מורה לחדווה לרימון, אני ברגע שהתחלתי ללמוד תורת הקבוצות, הבנתי תיאוריה, אתה מבין? כאילו זה... מעניין. תיאוריה מוזיקלית היא מאוד פשוטה במתמטיקה. כן, זה מאוד סכמטי. פשוט צריך להסביר לך את זה כמו מתמטיקה, כן. ולא, או נגיד... על זה אפשר לדבר לנצח, אגב, כי זה יחזיר אותנו לפסנתר המושווה, וזה יחזיר אותנו לגלים עומדים ולכל הדברים האלה. אז בוא אני אתן בדרך לפסנתר המושווה, לי היה רגע של כאילו, שהתחלתי להבין שאני יכול להבין מוזיקה. אני הייתי גיטריסט מדורות, ולמדתי קצת בקונסרבטוריון, אבל גיטרה חשמלית, ששם הוא מלמד אקורדים, והוא מלמד קצת סולמות, אבל הוא לא ממש לומד אותך. לא ידעתי בסריג 7, במיתר 4, איזה צליל יוצא. ואז קיבלתי סתם איזה פסנתר חשמלי שהתגלגל במשפחה מבדודה שלי. אני גם. ואמרתי, אני יודע, בבית ספר עשו לנו בכיתה א' ב' אורגנית. אז ידעתי כאילו, מי פה, סול, פה, כמו מפגר. וידעתי כל מי לסידו, מי רדו, רדי מדווי, לסול, אגב, אתה יודע איך הפעולה הזאת שאתה עושה עכשיו? מה? סולפז'? סולפז'. צריך, כן. אז אני שיננתי כל מיני ג'אז כאלה בעל פה בסולפז'. הכי... דפוק לגמרי. אני פעם ידעתי 16 תיבות מהמרילי מיאבלה. אני לא... זה לא אומר לי. אריה קלאסית כזאת. בטח. בשביל מה? בפיתוח קול. אוקיי. לא, אני אמרתי צ'רלי פארקר. דולדו, לסינו, מפסול, רסי, סולדו, סולפה, לסול, סילה, סולפה, סידו, סילה, אחי, זה 32 טובות שלחר, זה כאילו מלא, זה לא נגמר. אבל זה בזכות דורון מזרחי שהוא מלך העולם. אתה יודע מי זה? מה הוא לימד? פיתוח שמיעה. אני זוכר שהייתם מתלהבים מזה. וואו, אחי. זה... בזכות זה אני... נגיד פיתוח שמיעה, קורסים שלא עשיתי, אבל איך זה נשמע מהצד, זה היה נשמע מגניב, אחו שרמוטה. תראה, כולם שונאים את זה, אני הטיפש היחיד שאוהב את זה. אני זוכר תראה, ושוב, הייתי מאוד צומצם ברימון, אבל בחבר'ה של האנסמבל נגיד, כאילו זה כן היה מגניב אתכם לשחק את המשחק הזה, ולדבר על זה. מה יש לך? אני עושה את זה על הסלה, יש לי אפליקציות. אבל לצורך העניין גם רוי, שהוא כאילו, בטח אז היה הרבה יותר דומה להיות כמוני, זה היה מגניב אותו. תראה, כי עשו את זה משחקי. זה כמו ילד שמסבירים לו איך עובדות האופניים שלו, כאילו. יואו, ואם אני מסובב את זה, אז פתאום נהיה קשה יותר לסובב, אבל כאילו, אתה לא רק מבין שהכפתור הזה מעביר לך הילוך, אתה גם מבין מה זה עושה. אז לא רק שאתה מבין שהאקורד הזה יפה, אתה גם מבין למה. וזה מה שנגיד היה חדווה מאוד אצל אוהד, שיש הרי דרגות, לכל קוד יש את ההרגה שלו, ואת הדרגה שלו וזה. ואחד הדברים שהם כאילו הכי קלישאתיים, שזה, תגידי, תרשה לי לשים בסוגריים, קלישאה זה לא משהו רע, זה משהו ששמענו כבר, א' חיטמן, ציטוט כזה, שהדרגה הרביעית בסולם מז'ורי, כשנגמרים אותם במינור, היא אמורה להיות מז'ור בשגרה. אם אנחנו בדו מז'ור, אז אני מדבר על האקורד F, אוקיי? F רגיל. בסולם הרגיל הוא F, הוא מז'ור. אם תנגן אותו מינור, הוא ירגיש עצוב במיוחד. ביטלס השתמשו בזה המון, זה מופיע בקריפ, מתוך 4 אקורדים שיש בשיר קריפ. כלומר, הרביעית מינורית, כאילו, אני שומע את זה בדיסני, אני שומע את זה בכל מיני מקומות כאלה, אני כבר, פעם, אוי, רביעית מינורית, עצוב לי עכשיו. כאילו זה, אני מחוץ למטריקס, זה לא עובד עליי. אתה מבין מה אני אומר? אוהד, כל כך מחוץ למטריקס שזה כואב. הוא אבסולוט על כל שיר שאתה, אתה הרי כל שבוע אתה משמיע על שיר שכתבת, הוא ינגן לך את השיר שכתבת הרגע. כאילו, הרגע שמע את זה פעם ראשונה, כתבת את זה אתמול בערב, הוא כבר מנגן לך את זה, והוא גם מתקן לך טעויות, כאילו, הוא מחוץ למטריקס. אני לא זוכר מה הייתה הפואנטה שלי בלהגיד את זה. דיברנו על... אמרנו שנחזור שנגיע לפסנתר המושווה. בדיוק, כן. שגם לך היה קטע מהגיטרה לפסנתר. אז רציתי להגיד לך שאני ממש, אני ציירתי לעצמי, יש לי איפשהו בבית שאמרתי את זה, ציירתי צוואר של גיטרה, ועל כל מיתר הושבתי את הקלידים, ואז עשיתי את הקלידים כאילו אם הם לבנים או שחורים, ועל זה עשיתי צבע, לא עשיתי את זה שרירותי כמו שעושים בדרך כלל בטבלאות, אבל עשיתי צבע לכל תו. ואז כאילו כל הדויים היו צהובים לאורך כל הגיטרה. לפי מה בחרת הצבעים? לפי מה בחרת הצבעים? לא זוכר. אני שואל כי יש לזה קונדישן. מה הקונדישן? לא, זה כאילו, יש אנשים שיש להם משהו שנקרא סנסטיזיה. אתה מכיר את הדבר הזה? כן. זה שיוך, זה קישור בין חושים, בגדול.
זה השלכה של... שבירת הגבול בין חושים. זה חוויה של חוש אחד באמצעות חוש אחר. בדיוק. בגלל זה שאלתי, כי תהיתי אם יש לך את זה לא. כי הרבה אנשים יגידו, דו זה אדום. ואני אומר, מה? זה נונסנס מבחינתי. מה זה אומר דו זה אדום? ולמה דו דיאז זו ירוק או סתם אני אומר? אני כן יכול להסביר לך את זה, לא שאני יודע לעשות את כל המהלך, כי אני לא... תראה, זה משהו שיש או אין לך בגוף. לא, אבל אני כן יודע כאילו לנסות לתאר את זה כביכול אנליטית. אני לא יודע איך הם חווים את זה, אבל אני כן יודע שיש... כשאתה מקשר... הצ'קרות קשורות לזה ממקום אחר, אבל בסוף הכל זה יחסים שאתה יכול לנתח מתמטית. זאת אומרת, צבע הוא אורך גל מסוים, או ספקטרום מסוים. אתה יכול להגיד, הוא סולם מסוים. אז אתה יכול לעשות... כאילו, בסוף זה אנליזה מתמטית. שניהם זה תדרים במרחב בסוף. פשוט גל אחר. כן, אבל אתה יכול למצוא את אותה צפיפות, אותה סדרה. מה זה... לפני לא הרבה זמן נפל לי, מה זה אלגוריתם מילולית? אוקיי. מה זה אלגוריתם? מה זה אלגוריתם? זה אלגוריתם. זה קצב. זה קצב, כן. זה קצב. יש תיאוריה שלמה על איך בנו את הפירמידות בעזרת המחשבה הזאת. בעזרת קול, ואומרים סלח לי אם אני כאילו סוטה מהנושא רחוק מדי. חופשי לגמרי. עוד פעם, אמרנו שכל הדרכים מובילות לאטלנטיס. נכון. זה רנדל קרלסון. רנדל קרלסון, זה משהו ששמעתי אותו אומר, יש הרבה תמונות ממצרים העתיקה שלהם עם סוג של דיג'ים, דיג'רידו כאלה. ותראה, באותה מחשבה בדיוק. באותה מחשבה שזמרת מפוצצת כוס, איך היא עושה את זה? היא מגיעה לתדר של הכוס. ברגע שהתדר שאתה מפיק, מה זה תדר? אתה מזיז את האוויר בחזרתיות מסוימת. ברגע שאתה מוצא את התדר שינפץ את הכוס. צריך להגיד, לכל חפץ יש תדר עצמי. בדיוק. ואם אתה מנגן אותו, זה גורם גם לחפץ הזה לזוז. ככל שאתה מנגן יותר חזק, זה משפיע. נגיד יש לי בלנדר שאני עושה בבית חומוס, יש לי בלנדר כזה ידני. אני מסתכל על כאילו טיקט כזה שלמטה, כתוב שם תדר 50 הרץ. 50 הרץ זה בס, כאילו, זה תדר נמוך, אתה יכול להשמיע אותו במרחב, הוא בתוך הטווח שהאוזנן שאתה יכול לשמוע. וזה בצו מסוים. זה תו מסוים. הוא... כאילו, אנחנו שומעים בין 20 ל-20 אלף הרץ. 50, זה בתוך הטווח הזה. לא, אבל מה שאמרנו על... אז איך בנו את הפירמידות? היה להם דיג'י. זהו, היה להם דיג'י. הם ידעו מה התדר. מה התדר של הסלע שהם רוצים להזיז, ובעזרת התדר הזה... תשמע, אני לא יודע אם אני מאמין לזה בכלל, כן? משהו ששמעתי אצל ג'ו רוגן. אבל שבעזרת, כלומר, המעטפה הכללית של הקונספט הזה, זה שאולי היו להם טכנולוגיות שאנחנו היום לא יודעים אותן, יותר או פחות מתקדמות, תלוי על איזה סקאלה אתה מודד, אבל כאילו, הם הבינו משהו שאנחנו לא מבינים היום, ויכול להיות שבעזרת זה הם השתמשו לעשות דברים שאנחנו רואים כבלתי אפשריים. כי הרי אנחנו יודעים שהם ידעו אסטרונומיה, ואנחנו יודעים שהם ידעו איפה הצפון המדויק, ואנחנו יודעים שהם ידעו הרבה דברים שאנחנו, לקחנו המון זמן, והיה להם מתמטיקה מורכבת. מאוד מורכבת. דברים שאנחנו היינו צריכים לפתח כל מיני כלים כדי להגיע אליהם. אז זה לא נראה לי תלוש מהמציאות שהיה להם איזשהו מכשיר כזה שאנחנו לא היינו... כי מה אומרים נגיד נגד הדבר הזה? כן, אבל אין שום שריד של שום רכיב אלקטרוני שהיה שורד את כל השנים האלה. בסדר, זה לא רכיב אלקטרוני. זה החוסר ההבנה שלנו של הטכנולוגיה שהייתה להם אז. יותר מזה, יש... הטענה מספר אחת נגד הסוג של ההתקדמות הטכנולוגית שאנחנו עושים עכשיו, זה שהיא ממוקדת בענף מאוד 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 ספציפי, בהתקדמות מאוד מאוד ספציפית, ובינה מלאכותית זה כאילו שיא הקדמה של בסוף מין חדווה מאוד מאוד מפותחת, אבל זה large language model, זה בעצם תיאוריה מוזיקלית, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? AI שמייצר מלודיות, זה שלב מתחת ל-large language model, כאילו, זה בדיוק זה, וככה אתה גם ממש יכול להבין את היחסים הליניאריים וההנדסיים בין כל הגד להגד. כן, הוא עושה את זה מאוד סכמטי, הוא לא עושה את זה... בא לי לזרום איתך על הלגלוש מהזה. רנדל קרלסון. הוא צריך להגיד, מהנדס מכונות. אני לא יודע להגיד את הביוגרפיה שלו. לא, זה המקצוע שלו, בגלל זה הוא גם יכול לגשת ולבוא ולהגיד, ניתחתי את התדר של הפירמידה. אגב, אתה זוכר מה התדר של הפירמידה? איזה מהן? הפירמידה כולה? גיזה. לא. F-sharp.
F-Sharp. F-Sharp זה תו, אפשר לשמוע אותו בהרבה... תלוי איזה מה-F-Sharpים, אתה מבין? יש לך אותו מלא על הפסנתר. אבל אני מבין, בטח הנמוך מביניהם. זה לא בטוח, כן, זה כנראה הכי נמוך. זה ה-F-Sharp, שנראה לי מתחת... ל-F-Sharp שבבאס אולי? לא, ללה של 440. זה גבוה מאוד. הלה של 440 הוא גבוה? 440 בערך. זה פה. אז זה צריך להיות... לא, ה-F שמעליו. אז זה גבוה. זה גבוה. אני לא יכול לשיר את זה. בטח שלא ככה בפודקאסט. רנדל קרסון, מהנדס, בונה חופשי. הוא אומר את זה גם בפודקאסט של ג'ו רוגן. וכל הדרכים מובילות לאטלנטיס. תמיד. מצרים, דיברנו על זה היום, אני טיפה חוזר על מה שדיברנו בדרך, סתם כדי שיהיה הגיוני. מצרים, אנחנו מדברים על מלאכות שכביכול היו לממלכת מצרים העתיקה. האלכימאים. קמת ממלכת מצרים העתיקה. אוקיי? אתה מדבר, כשאתה אומר יכול להיות שהיה להם דיג'רידו, אז זה יחשב תחת מה שצריך להיקרא היום אלכימיה. אם כבר הלכנו לנושא של אלכימיה, אז אני חושב שגם רנדל קרסון מדבר על זה, אני לא יודע אם שם או במקומות אחרים. תיאוריה אחת זה דיג'רידו, או כל מיני סוגים של עבודה כזאת עם דיג'רידו. תיאוריה אחרת זה קצת יותר דומה לעניין של להתעסק עם הכימיה של הדבר, של כאילו, אתה מתייחס למחצב כדבר שאתה צריך לחצוב, ואתה לא חושב שאתה יכול לייצר תבנית וליצוק לתוכה כאילו אבני גרנית מותחות. בדיוק. ולבנות את זה כמו קוביות קרח. זה כאילו reverse engineering כמעט. כן. או לא כמעט. או אפילו לא reverse engineering. כאילו, כי יכול להיות, אני לא יודע מה הייתה השיטה כביכול, אבל יכול להיות שאתה, לא בטוח שאתה מהנדס לאחור, יכול להיות שאתה לוקח פרי מהמטריה והופך אותו, כאילו, כשאתה הופך עופרת לזהב, היא לא צריכה להתחיל בתור זהב. אוקיי, כן. אתה מתחיל מעופרת. אתה רוצה... אבל אני לא ראיתי מישהו שהופך עופרת לזהב. גם אני לא, זה גם... אגב, קראתי על זה באלכימאי. זה אלגוריה, זה אלגוריה. מה שכן מעניין להגיד שניוטון מת מהרעלת עופרת. ושג'ון לוק פעם הלך לחלץ אותו. אז רנדל קרסון אומר בעצמו, הוא מהנדס, והוא בונה חופשי דרגה 33 במסדר הסקוטי. אני צריך להצדיע? לא. לא. חוץ מזה, אתה לא צריך להצדיע לאף אחד. לא, חלילה. לא, אתה אומר את זה כאילו זה... אין לי מושג מה זה התואר הזה שאתה נתת לנו עכשיו. בלי להיכנס יותר מדי, דרגה 33 זה הדרגה הכי גבוהה. ואתה אמרת שהוא כמה? 31? לא, הוא 33. הוא בדרגה הכי גבוהה, הוא חשוף לכל הסודות. איזה דרגה אתה? אני... אתה לא לסולם. לא, אני גם לא, אני אף פעם לא אסכים, אני לא אצדיע לאף אחד. כדי לעלות, זה חלק מהרעיון. כל סולם כזה, כשלא מגלים לך מה יש בסוף, כל הרעיון זה שאתה מתמסר לזה. אמונה עיוורת לגמרי. אז אני לא, אני מקשיב למה שהם אומרים בחוץ, אני לא אלך למועדון הסודי שלהם לחתום על הסכמי ויתור, דיברנו בדרך. אני מרגיש כאילו, דבר ראשון שעושים זה לחתוך לי את הבולבול, כאילו, נשמע כמו דבר ראשון שקורה שם. תראה, זה מתחיל... אתה בטוח שאתה נימול? הם מתחילים בלעשות כל מיני דברים של כמו שבועת דם, אבל זה מגיע בסוף לממש תקסים של כישוף, של להקריב חיות ולהתעסק עם דם וכל מיני דברים ש... איך אפשר לקחת את זה ברצינות? אתה מבין? אני באמת לא רואה את עצמי הולך להקריב עכשיו איזה איזה. זה כאילו תלוש מהמציאות מבחינתי. תראה. גם בהר הבית, לצורך העניין. זה הכל, כל הרעיון של כל הדברים האלה. יש גם תיאוריה שאומרת את זה אפילו על היהדות. שהיהדות זה מין משחק שהזרטוסטרים המציאו. כל הדברים האלה, אבל על הבונים החופשיים או על סנטולוגיה, מאוד קל להדגים את זה, גם על כל מיני מסדרים מסוימים בנצרות, שאולי נגיע אליהם, זה בסוף איכשהו הכל מתחבר. באטלנטיס. שזה דרכים לשלוט באנשים. וזה הכל קשור... כן, זה דבר ראשון שאומרים על דתות בערך, אופיום להמונים. אבל זה יותר עמוק מזה. אופיום להמונים, לדעתי מי שחושב שזה אופיום להמונים, וכמו שאתה אומר, אבל אני לא אומר משהו נגדך, אבל אני אומר שמשהו... איך זה בכלל יכול לקרות? אני גם לא רואה את עצמי עושה שום דבר כזה, והניסיון והדברים שעברתי תמיד הרחיקו אותי מזה, ואני רוצה להאמין שאין לי קשר לזה. אבל אני כן יודע
איך זה יכול לקרות, אני גם מבין שהדברים האלה הם לא קורים במיוחד אם זה לא קורה בצורה ספונטנית. אחד הקטעים שאותי ממש הכעיסו אותי במלחמה, שממש לא, כאילו, ניסיתי לדבר על זה עם אנשים וכאילו אף אחד לא הצליח להבין אותי, שהיה את הקטע אחרי שפוצצנו את הביפרים בלבנון, והיה איזה סוכן מוסד שהלך להתראיין ב-60 דקות של ה-BBC, ואז הוא בא שם וכזה, אנחנו כותבים את התסריט, אנחנו הבמאים, אנחנו מלהקים, אנחנו מאפרות, ואתה לא יודע באיזה סרט אתה חי. ואנחנו כאילו עם היד בתחתונים, דלת, דבר אליי, דלת. ומה אתם חושבים? שזה קורה רק בחוץ? כאילו, אתם בטוחים שבחוץ הם מביימים הכל. אבל פה אנחנו יודעים הכל. אתה מבין מה אני אומר? לא, ברור שלא. אז ברור שאחרי שלמדת תולדות התיאטרון, אני זוכר את זה מתולדות התיאטרון, שהיינו הולכים להצגות במגמה, ובהתחלה בכיתה י' איזה כיף, מתלבשים יפה, וכל החברה במגמה, וזה מגניב זה, ולאט לאט אתה לומד תולדות, ואתה לומד בימוי, ואתה מתחיל להגיד, קודם כל העין שלך מחפשת, לצאת מהזה, אני רואה את החוט, אני מבין מה הוא ניסה לסמן, אני מבין מה זה. זה מה שנקרא לו מחוץ למטריקס, כאילו. אז כשאתה מחוץ למטריקס, נורא קל לך לראות את זה. בשביל זה יוצאים מהמטריקס. אבל לא יודע, אני הייתי ילד בצופים. אחי, אני אכלתי את אתה לא כשזה של כאילו, בטח. עכשיו, אני חושב שיש בזה גם דברים טובים, אבל היום שאני מסתכל על זה בדיעבד... מה, זה ציונות? כאילו, מה... עזוב ציונות, קודם כל מיליטנטיות מטורפת, סמכותניות אדירה. המון צביעות, כאילו המון, וזה גם תמיד, אני כאילו, תמיד הייתי תמים כזה, תמיד כזה, אני ממש זוכר, גם היה לי בצופים, אז כזה, אז אתה חניך, ואתה רואה את המדריכים וזה, ואז בכיתה ט' יש לך קורס הדרכה, ואתה נכנס לשכבה הבוגרת, ואז יש את הפעם הראשונה, שבסוף כיתה ט', לקראת המחנה קיץ, כן, אתה אחראי על כמה צודקים. אז אני באתי, כי סוף סוף מכניסים אותנו לשכבה הבוגרת, ויש ישיבה ויש הצבעה, ונותנים לנו להשתתף ולהצביע, ואז הם כזה מנהלים ישיבה, ואני כל הזה כאילו מצביע, ואף אחד לא נותן לי לדבר. ואני כזה, וממש רציתי, כאילו, אני חשבתי שאנחנו פה בחברה דמוקרטית ושוויונית. כן. ואז כאילו, בסוף, בכוח, כאילו, התפרצתי, ואמרתי, אתם חבורה של ליצנים, כי אתם משחקים פה בכל המשחק הזה, ואתם לא נותנים לנו, וכאילו, כל זה רק כדי להראות לנו שאנחנו בעצם לא נותנים לנו לדבר, ואז הם כאילו מסתכלים על בפרצוף של לא הבנת כלום. זה אני לא הבנתי כלום, או שאתם משקרים. ועכשיו, לא בא לי סתם... לא, אתה לא הבנת שזה משחק עכשיו. אתה שברת את המשחק. עכשיו, גם בצבא יש המון מקומות כאלה, שגם... אני ישר לקח אותי לצבא. היינו חיילים, גם היה לנו הרבה שיחות על זה, סמלים צהובים. אני הייתי באותו מצב בדיוק, כאילו, של כזה, הלו, אתם בסדר? כאילו, מה הולך פה? וכזה, סתום דפי צעיר. חוטף מכות. וככה זה עובד. כן. אז תראה, אני מאמין שכמעט כל... טוב, זה קצת גדול להגיד, אבל בהרבה מקומות שתגיע להם שהם מסודרים, מאורגנים, חברות, צבא, אחי, כזה דבר אחר, אתה תהיה נתון לכאלה שטויות. בגלל זה אני כרגע לא רואה את עצמי יוצא מהיותי, נגיד, בן אדם עצמאי, כאילו שיש לו עסק, שאין לי בוס, אף אחד לא יושב עליי, אני יכול בבוקר לעשות מה בא לי, בערב לעשות מה בא לי, ואם אני עושה מה בא לי, אז אולי אני לא ארוויח כסף, אבל זה בעיה שלי. כאילו, אתה לא... אין לך מסדר כזה של אבירים שיושבים, ואני לא צריך להצביע בעסק שלי. אני אצביע, אני אגיד לי, כן, יהיה לי, כאילו, זה רק אני. אתה לא צריך לגלגל את הבלוף על אף אחד. לא, אין בלוף, אני לא חי עם בלופים, כאילו, כמה שאני מצליח. בא לי להגיד לך ולחזור רגע אחורה לאלה שמקריבים עיזים, ואולי זה קשור לזה שאנחנו יהודים, ואולי אפילו יהודים אשכנזים. משהו אחר ששבר לי את המוח בתקופת המלחמה זה שהתפרסם הנתון של ה-IQ הממוצע בעזה. שהוא? תנחש. לא יודע. 87. אוקיי, זה בהחלט מה שבאתי להגיד 90. זה חמור. כן, אבל אתה מופתע? אני לא יודע איך זה להיות בן אדם. יש רמה של IQ, אני לא יודע אם זה באמת כזה שריר ובריר, אבל אני כן יודע שיש אנשים שהקוגניציה שלהם, כאילו, שלא שומעים את עצמם, חושבים, שאין להם קול פנימי. אתה מבין מה אני אומר? כן. אני לא מסוגל לדמיין, אבל זה קשה לי תוצר... לקרוא לזה בן אדם. אבל אתה יודע כמה זמן חמאס בשלטון, שם בעזה. בדיוק הזמן שלוקח להכין בן אדם בוגר לעולם. 20 שנה. אבל זה לא רק זה. כי זה כאילו, גם... מה זאת אומרת? מערכת החינוך שלהם היא
ב-100% כזאת שתביא למצב של 87. כן, אבל כשאתה נכנס כאילו, אני לא חושב שזה עניין גנטי. אני רוצה להגיד, יש רכיב גנטי משמעותי, לא רק בהבדל בין יהודים אשכנזים ללא יהודים אשכנזים, יש שם, ספציפית בעזה, גם לעומת פלסטינים בשטחים, כמות הנישואי האינברד שיש שם, היא מאוד מאוד גבוהה. טוב, עם זה אי אפשר להתווכח. אז... אתה מכיר את הסטטיסטיקה על פרסי נובל של יהודים ביחס למוסלמים? לא. כמה פרסי נובל יש למוסלמים? כמה מוסלמים מחזיקים בפרסי נובל? אין לי מושג, 2? משהו כזה, 3. כאילו, הייתי אומר 2.5, אני לא זוכר, נשלוף אולי את האינפורמציה אם אפשר, אבל 3, 2. כמה יהודים? 100? עוד פעם, לא שמענו אותך? אבי, לא שומעים אותך. מה שאני יודע זה שזה רבע מפרסי הנובל שייכים ליהודים. כמה מוסלמים יש בעולם? 1.8 מיליארד מוסלמים בעולם. אנחנו עדיין, זה נתון ששובר אותי כל פעם מחדש, אנחנו עדיין לא השתקמנו במספרים שלנו מאז השואה. לפני השואה היינו 16 מיליון, או קצת יותר מזה. אחרי היינו 10, ואנחנו עדיין לא עברנו את ה-16 האלה. זה גם שאלה איך אתה סופר, היום. נכון. אז היה יותר קל לספור יהודים. כן, בוא נגיד שגם אם אתה סופר ככה, או גם אם אתה סופר ככה, אנחנו במספרים מזערים לעומת מספר המוסלמים שיש בעולם. והתרומה שלנו, למה אין BDS נגדם? למה רק... 212 אנשים יודעים? אתה מבין? 212 יהודים מתוך 954 בכללי. אפילו קצת יותר מרבע. 26%. וערבים כמה? מוסלמים, סליחה. די, בדיוק, יא אח שלי, תודה. Incomparable, אחי, בלתי ניתן להשוואה. יש כמעט 2 מיליארד מוסלמים. למה אין BDS נגדם? למה אין רשימה של חברות פלסטיניות שאני צריך עכשיו להחרים? כי אני רוצה להחריב את פלסטין. כי אין חברות פלסטיניות. 4, אחי. 4 מוסלמים. אתה קולט, ואחד מהם זה ערפאת? ערפאת? לא... הוא קיבל... אתה מבין? אחד מהם זה ערפאת. בגלל זה אמרתי 2.5. איזה יפה שהוא קיבל נובל לשלום, ולא היה שלום. והעם שלו ממשיך לרצוח. זה לא יאומן. זה הפרס נובל הכי קל ששמעתי עליו בחיים שלי. טוב, אבל גם אנחנו קיבלנו נובל לשלום. על אותו דבר. הוא קיבל עם בגין. כן, כן, בדיוק. עם רבין. עם רבין. כן. זה נראה לך הגיוני? בסדר. אני כאילו זה מאוד... אני רק מחזק את מה שאתה אמרת על ה-IQ שלהם. אני לא יודע אם זה גנטי, אני פשוט, כאילו קשה לי להגיד את זה, כי אני בצד הטוב של המשוואה, אז כאילו זה... אני חושב, אתה יודע, היה לי שיחה כזאת עם חבר שהוא כזה, הוא מורה דרך, והוא נורא חזק בהיסטוריה, וגם יש לו קטע כזה עם היהדות וישראליות וכל מיני כאלה. אז הוא כזה אמר, לא, זה יהודים, גנטי כאילו? כן, אז אני אמרתי, אני חושב שזה גם מאוד קשור, ועכשיו זה מתחבר לי לעוד משהו. אני אז אמרתי שזה קשור ללמדנות, לאנליטיקה, לזה שאתה צריך זה. אבל אני חושב שאנחנו פשוט חברה שלומדת. גם לומדת, אבל גם באופי, כי בא לי להגיד, מה שתיארת עכשיו, לבוא ולהגיד, ושמעתי קומיקאי שאני מאוד אוהב אומר את זה, המהות ביציאת מצרים, זה שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות, ואני אלך להיות רעב במדבר. הרי אף אחד לא טוען שאנחנו בנינו את הפירמידות. זה לא, זה שיט שדיסני הכניסו. אנחנו לא בנינו את הפירמידות, זה לא העניין. היינו עבדים, אבל יכול להיות, זאת אומרת, זה לא שהם יצאו לאושר ואושר. כן, בוא ניקח קרדיט על זה. לא, זה לא מסתדר היסטורית, זה שקר. אבל, רגע, אבל... לא, כי בא לי, זה מחזיר... אבי חייב שישמעו אותך גם הקהל, כי עכשיו בא לי לתווך את אבי. אבי אומר שרוגן תמיד אומר שהחייזרים בנו את הפירמידות. אז בואו, let's reclaim it. אני לא חושב שאנחנו בנינו את הפירמידות, אני חושב שזה גם כל הרעיון. זה גם מתחבר לכל השיחה הזאת על אלכימיה ועל הבונים החופשיים, ומה תיארוך באמת, האם הספינקס בין 2,500 שנה או 12,000 שנה? אני בצד של ה-12. אני לגמרי בצד של ה-12. ואז בטוח לא היה בכלל יהודים כשבנו את הדבר הזה. אין בכלל, אנחנו אפילו לא היינו... אני חושב שאנחנו יותר קרובים ליהודים שהיו שם אז, מאשר שהם היו קרובים לבנייה של הספינקס עצמו. לגמרי, וזה גם הדעה של היהדות המסורתית. שהספינקס היה שם כשאנחנו באנו? כן, כן, כי הרי אנחנו חנינו במצרים בסך הכל כמה דורות.
70 שנה? לא? משהו כזה? זה 2-3 דורות. כן. לא היינו שם אלפי שנים, זה לא היה הממלכה שלנו. הם במקור היו כנענים. אתה יודע שגם ישו עבר שם? זה אם אתה מאמין או אם אתה לא מאמין, זה בדיוק ההתפלגות. זה כתוב בבשורה של מתי? בבשורה על פי מתיו. אבל אז עוד פעם אני אגיד לך איזה קודקס קראת, כי יש אנשים שיגידו מתי ישו עבר שם. בילדות. אז הכנסייה הקתולית, אין לה את כל החלק הזה. לא שהוא היה במצרים ולא שהוא היה בהודו. וואלה. כי... הם לא מכירים בזה. למה? רגע, אבל בא לי לחבר לך את זה. כי זה בדיוק, שם נכנס מה שנקרא בנצרות, במרכאות, האגנוסטים, גנוסטיק קריסטיאן, שאלה בעצם מה הוא למד במצרים, והיסטורית זה נכון. ויש את הבית כנסת שלו במצרים שמוקף בכנסיות. יש את הבית כנסת באי במצרים לגמרי, אני איתך בזה. אבל מה הוא למד במצרים? הוא למד אלכימיה. זאת אומרת, הוא למד את כל המלאכות. תראה, הוא היה ילד. כן, אבל בא לי להגיד, זה כל הדברים האקסטרה יהודיים. זה כל הדברים שמצדיקים באיזשהו מקום את הטיעון של היהדות הרבנית אז, שאמרה, הוא חוצה את גבולות היהדות. הוא מתעסק במיסטיקה שלנו אסור להתעסק בה. והקתולים תמיד אמרו, לא, לא, לא. הוא היה יהודי רבני, הוא לא היה במצרים, הוא לא היה בהודו, לא יודעים מה הוא עשה בילדות, והוא בטוח לא עשה את הקסמים שלהם. זה לא העניין. אז עכשיו אתה גורם לי לרצות מאוד לדעת מה קראתי, כי בוודאות בבשורה של מתיו הוא מדבר על זה שהשליט הרומאי של אז שמע שמגיע מלך היהודים למלוך במקומו. אז אני צריך להגיד, אני לא משכיל בזה. יכול להיות גם שאני טועה. זהו, תראה, אני קראתי יותר מזה. לא, זה שזה כן, בספר... רוצים, מה אתה יודע? זה שזה בקודקס זה קיים, אני די בטוח... אולי אבי תבדוק לנו רגע, האם הוותיקן מכיר בבשורה של מתיו. יש הרבה בשורות. בטח, זהו, אז אני הספקתי לקרוא את של מתיו. לא, אני אומר, זה כמו שגם אצלנו יש, אתה יכול ללמוד ספרים כמו מכבים וחנוך, והם לא בהכרח כפירה, אבל הם לא נכנסו לקודקס, ויש אנשים ש... לא, הבשורה על פי מתי זה הפרק הראשון. תבדוק, אני מגיע למצרים? לא, אין לי ספק שזה בספר. השאלה שלי, האם בקינג ג'יימס בייבל, שזה התנ"ך הסטנדרטי האנגליקני נגיד, אבי, נראה לי שלא שומעים אותי כשאתה לוחץ על ה-PTT. אני רוצה לדעת אם בתנ"ך של קינג ג'יימס יש את הבשורה על פי מתי. אתה מבין מה אני אומר? כמו שיש לך תריעשר? הבנתי. אז אם השאירו את זה בחוץ. לא, ישו עבר במצרים, וזה קיים בבשורה על פי מתי. אני רוצה לדעת האם הספר, כמו שאנחנו לא הכנסנו את ספר חנוך לקודקס. ואז כשאתה בא לדבר עם רבנים על ספר חנוך, הם יכולים לפתור אותך בקלות ולהגיד, זה לא חלק מהקודקס, לא נציין את הקודקס, וזה משהו... לברית הישנה מבחינתם זה כן נכנס, נכון? מה? הספר. חנוך? כן. יש להם, אני יודע שהברית הישנה אצלם היא פלוס שני ספרים שאנחנו לא הכנסנו. יכול להיות. יכול להיות, בטח חנוך א' וב'. הם כל הראש שלהם זה מה שאנחנו מאמינים פלוס, הרי. תראה, הם לא גורעים. אולי עד שאבי יבדוק לנו, אני אחבר לך את זה קצת לבונים החופשיים. לא, בסדר, אבל באיזה עריכה של הברית החדשה? תכתוב King James Bible, The Gospel of Matthew. זה נורא ספרני. מה רציתי להגיד לך? אז זה כל הנרטיב האגנוסטי. אגנוסטי זה, סלח לי שאני, זה לא ספק מאמין, ספק לא מאמין? לא, זה המשמעות המגדל בבל שלנו. אז כאילו היום אומרים, I'm agnostic about it, זה כאילו I choose to practice, and I don't hold it whether it's real or not, אוקיי? זה קצת שונה ממה שאני ידעתי. אבל מה זה, תראה, זה כמו שגם, אני אשאל אותך מה זה אזוטריקה. אני לא יודע, אני לא אגדיר את זה. לא, אבל אתה משתמש, זה אזוטרי. האמת שאני לא משתמש. אזוטריקה, ספרות האזוטריקה, המדף. עכשיו, זה שיט שרק אני יודע, אני בטוח שאף אחד שמדבר עברית לא עסוק בזה, כן? אבל אזוטריקה זה בדיוק זה. זה קבלה, אלכימיה. כן, כן. אז כן, אז הוא כן עבר. זה גם מבחינתם הוא עבר במצרים. אוקיי. תראה, זה ממש חלק קונקרטי באפברינגינג שלו. ומדברים שם על מה שהוא עשה שם? לא בספר הזה.
גם יש בשורות שלא מדברות על זה שהיה במצרים, יש בשורות שמתחילות כבר בבגרות שלו. השאלה שלי, אם מדברים על האלכימיה שהוא עסק בה. לא בבשורה של מתיו, בוודאות. כאילו, כל מה שאומרים שם זה שהגיעו 3 חכמים, 3 wise men, עם הבשורה של נולד המלך החדש ליהודים, ושהוא של דוד, וכשהשליטים הרומאים אז גילו שנולד המלך הבא ליהודים, להרוג את כל הילדים בני שנה. אז אמא שלו לקחה אותו למצרים להתחבא, עד שעברה הסערה, מה שנקרא. ואז אומרים, הוא חזר, הוא גדל הוא נולד בבית. לא, הוא נולד בנצרת, אחר כך גדל בבית לחם, עבר למצרים, חזר לנצרת, הלך לירושלים, כלומר שזה על המפה, אבל במצרים אין עלילה. כלומר, אני לא קראתי את העלילה שהייתה שם, יש כאילו רק... אז יכול להיות שזה מה שאני מדבר עליו, שזה נמצא באקסטרה. יכול להיות. שזה מדבר על זה שהוא... כי בחלק מהבשורות בכלל לא מציינים שהוא היה שם. אגב, זה הוכרע. כן, נכון. נולד בנצרת, ואז עשה את דרכו. בבית לחם. נולד בבית לחם, המשיך לנצרת. מה רציתי להגיד? אני פותח רגע הצידה. יהדות בית שני. זה המבוא לדבר הזה. כן. אתה מכיר את קורמורן, את המגילות שמצאו. מצאו במגילות ים המלח. בטח. אז מצאו שם כל מיני דברים שיכולים להתחבר לברית הישנה, לברית החדשה, אבל נגיד, אחד הדברים שמצאו שם, בדרך דיברתי איתך קצת על לוציפריאניזם. מצאו שם את מגילת, אני חושב שקוראים לזה מגילת מלחמה, שהשם העממי שלה זה מלחמת בני האור בבני החושך, וזה מגילה שמספרת איזה חזון אחרית ימים כזה, שהטובים ילחמו ברעים. זה מתכתב עם משהו מהברית החדשה, שיש בברית החדשה איזה חזון שכל העמים יעלו על ירושלים או על ישראל, אבל זה לוקח את זה ברמה הרבה יותר מיסטית. זה גם מזכיר דברים בחדית, אבל בסדר. אני רוצה להגיד, הייתה המון ספרות בתקופה ההיא, והכתות והכיתות, הרי מה זה כת? כת זה כיתה. היום יש לזה שלילי. זה בסוף, זה מורים וכיתות וקודקס. יש לך ספרים, אתה מחליט מה נשאר על המדף ומה לא נשאר על המדף. יכולות להיות לך כל מיני סיבות. יכול להיות כי זה פחות רלוונטי, יכול להיות כי אתה אנטי, יכול להיות כי אתה רוצה לייצר בידול. דיברנו בדרך כל מיני גרסאות שיכולות להיות של התנ"ך, שזה הרבה פעמים איך אתה מתרגם את זה. בדיוק ראיתי באיזה פודקאסט של מישהו שאני אוהב לשמוע, קוראים לו ג'וליאן דורי, הוא מראיין כל מיני אנשים הזויים כזה, אז איזה בחור שחור אמריקאי שהוא טוען שהם הישראלים האמיתיים או איזה משהו כזה, והוא מביא איזה... שבט מנשה, לא? לא זוכר מה הקייס שלו, אבל הוא מביא שם איזה ציטוט הוא מביא שם איזה ציטוט מהתנ"ך, מהברית הישנה. והוא מתרגם אותו בצורה, כי אתה גם שומע שזה קינג ג'יימס, וזה כל מיני, זה צורות דקדוק שאין בעברית. הם חייבים. כן, אבל אז זה משנה את כל המשמעות. אני כל הזמן, גם כשאני שומע את צ'רלי קרק מצטט דברים, כל פעם שאני שומע את מצטטים דברים מהברית הישנה, אני אומר, וואי, אתם לא מבינים את זה, כי הם מכניסים את זה, אפרופו מגדל בבל, כי הם... בדיוק, אבל זה רק בגלל שהם הפכו את הגרמר. זה לא רק הגרמר, כי כשאתה אומר, הם יקראו להכל God. נכון. בעברית יש לך כל מיני מופעים שאומרים דברים שונים, ואז זה גם נורא מצחיק, כי אז רק כשהם נהיים דוקטורים בוותיקן, הם פעם ראשונה לומדים את העברית והיוונית והלטינית, והם מתחילים להבין מה זה אל, מה זה אל עליון, מה זה יוד ה' ו' ה', מה זה אדוני צבאות. אתה יודע איזה תסביך הם אוכלים על זה שאלוהים, זה עם סיומת יוד מהם, אבל זה אחד. הם אוכלים על זה סרט שאין לתאר. לא, ואז הם באים, ואני רואה, יש איזה מלומד בוותיקן שגילה את זה בגיל 60, ובגלל זה הוא בטוח לא, הוא כאילו במבטא איטלקי מנסה, ואתה רואה שהוא לא, כי איטלקים הם גם לא טובים באנגלית. כן. ואתה רואה שהוא כזה שבור, והוא מסביר לך, לא, זה ריבוי, זה מוכיח את זה שזה שטות וזה בלוף.
וכל מה שנקרא ביקורת המקרא. אבל זה לוליינות של משמעות שלוקח פואנטה. זה לא רק לוליינות, כי אני אומר, לוליינות זה... של פואנט, של תודעה, כאילו. זה גם יכול להיות בקטע רע שמנסים זה, אבל אני חושב, המון פעמים פשוט, כאילו זה מדהים כמה אין להם את הכלים ואין להם את הדמיון, ואגב, זה בדיוק פוגש את המתח של האנליטיקה מול היצירה. כשאני שומע, ויצא לי, אני התחלתי מהמקום של ביקורת המקרא, לא מהמקום של האורתודוקסיה והמסורת. אבל דווקא מהמקום הספרותי, שאני רואה אנשים שאומרים, כל הספרים שקשורים לשלמה המלך, אני מנתח את הכתיבה, ואני רואה שזה כותבים שונים, ואני כזה, אני רואה שאתה דוקטור לספרות באקדמיה, ולא יצרת בחיים שלך, ואתה לא יודע מה זה תהליך יצירה, ואתה לא יודע מה זה הבדל בין ספר ראשון לשני, ובין אלבום ראשון לשני, אתה לא יודע, אין לך מושג באסתטיקה. אז אתה בא ואומר, כאילו, ולי זה דווקא נורא ברור, ואני לא בא להתווכח על האמת שבזה, אני פשוט אומר, זה כל כך, כאילו לא לראות את היופי שבדבר, של לבוא ולהגיד, שיר השירים זה ילד חרמן בן 16, ומשלי זה בן אדם מבוגר שעושה עסקים, וקהלת זה אחרון הזקנים שמביט מהר נבו, ונער הייתי וגם זקנתי. לא, זה אנשים שונים, והם עושים את זה כדי שתחשוב שאלוהים הוא... זאת לוליינות. זאת לוליינות. לוליינות תודעתית. אני חושב שהיוונים היו אומרים להם, השיא ההלניסטי, כן, ואני מכיר גם הלניסטים מודרניים שאומרים, זה נכתב במקור ביוונית, והם עדיין יגידו לך, אתם מאבדים את האסתטיקה. זה קודם כל אסתטיקה. תראה, פעם היה הרבה יותר משקל למילים. היום אני חושב שהבעיה הכי גדולה, נגיד, בארצות הברית עם כל מה שעובר עליהם, זה שאין משמעות למילים שהם אומרים. הם בוחרים להגיד מילה. אינפלציה. אינפלציה של משמעות. ממש ככה. כי כל מה שאנחנו עושים זה ג'נוסייד. וכל מה שרע הוא נאצי, והיטלר. זה מתחיל עוד הרבה לפני. זה מתחיל בזה ש-everything is awesome. כן. אבל אתה יכול לראות את זה גם כל בוקר אני קם חתיך, אבל וואלה, היום הגזמתי. אתה כאילו, אתה הולך ואתה שואל, יש הרבה וידאוים כאלה של אנשים שהולכים ברחוב ושואלים את כל הבנות, דרגי את עצמך מ-1 ל-10. כולן עונות 10. זה לא הגיוני. את לא. כי אם היית 10, את היית מופיעה על קאברים של ווג, או משהו כזה. אני יודע שאם ישאלו אותי כמה אני אינטרקט מ-1 ל-10, זה בטוח לא יהיה 10. זה יהיה איפשהו בין 5 ל-7, כנראה, אתה מבין? זה ממוצע פלוס אולי. אני אתחבר למה זה ריאליזם. אני אתחבר למה שאתה אומר בקנאות אנליטית של יהודי ליטאי, אבל זה לא שהיא חושבת שהיא כמו בר רפאלי. פשוט ברור לה שכשישאלו אותה מה היא חושבת על בר רפאלי, היא יכולה להגיד 15 או 7,000. בטח. ואין שום הבדל בין 15 ל-7,000. או ל-10. או לתות. כן. אין משמעות, אין אינפלציה של משמעות. כמה אתה רעב מ-1 עד 10? אוסטרליה. כן, בדוק. אתה הופך לתמגוצ'י. אז אני חושב שהספרים שאנחנו מסתכלים עליהם אחורה, אפילו המגילה, Dead Sea Scroll וכל הדברים האלה, לכל מילה, לכל אות היה לה המון משקל, היה המון, אף אחד לא הניח אות על אבן סתם ככה. אז בוא נדבר, הווה נלבנה לבנה. מאיפה זה? לא יודע. אני לא זוכר את הציטוט המדויק. מגדל וראשו בשמיים, מגדל בבל, בראשית פרק ח'. יפה. מגדל בבל. מגדל בבל, אני מחבר... תראה איזה מהלך אני עושה את הטימוס. איך הוא קורא לזה טראמפ? וויבינג. אתה מכיר שהוא קורא לזה וויבינג? הוא כאילו סורג את השיח. הוא בא והוא חוזר, שתי בערב. אנחנו קוראים למגדל בבל דור הפלגה. היה חידוש של רבי יונתן אייבשיץ לפני 400 שנה. באותה תקופה, אתה זוכר, דיברתי לך, קצת אחרי שבתאי צבי, קבלה לוריאנית, חידושים. בטח. הוא אמר, דור הפלגה, רצו לבנות מגדל וראשו בשמיים, למה? הוא גם בדיוק היה אחרי ניוטון, זה 1700, 800. הם גילו את כוח הכבידה, הם רצו לבנות מגדל כל כך גבוה, שהם יהיו חופשיים מכוח הפלגה, ודור הפלגה, הם רצו להפליג. הם רצו מראש המגדל להפליג בספינות לכוכבים אחרים. וואו. וזה נכתב במאה ה-17. יהודי? כן, כן. וואלה. יהודי, קבליסט, כאילו, מתוך מדיטציה עמוקה, אז כאילו, אבל גם, כאילו, גם אומר, לא סתם... מדיטציה. כל מיני, אבל הוא אומר לך, כשאתה הולך
אם המציאות בנויה מאותיות בעברית, דור הפלגה, זה קשור לזה שפילגו אותם, אוקיי? זה קשור למה שאנחנו קוראים לו היום מפלגה. אבל הוא אומר לך, זה גם קשור להפלגה, אוקיי? אתה מפלס את דרכך במים. גם, אבל אתה גם מפליג על המים, אתה גם, הרי אחרי זה המבול. זה המבוא למבול. יש, כאילו בעצם, אני חושב שכאילו זה בעצם יש שני מבול, כאילו. יש את ההפרדה של דור הפלגה, ואז יש את הניקיון של נוח. דור הפלגה, זאת אומרת, אותם, מה זה הבונים החופשיים? זה אלה שרוצים לבנות את מגדל בבל. ככה הם גם מגדירים, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? זה אלה שרוצים להשתמש במלאכות האלכימיות. הסמלים שלהם זה גם המחוגה, הסרגל, כל הדברים האלה. הם רוצים לבנות. שזה, אגב, המחוגה והסרגל זה שני דברים שהכי מקבעים את התודעה. מין מוסכמת מדידה שרירותית כזאת. זה מאוד הם. זה גם מאוד מתכתב עם העניין הזה של, אבל בא לי להגיד גם שאנחנו מכירים את זה כסיפור רע, אבל יש גם דרך ללמוד את זה כסיפור טוב, כי חוץ מזה שהם מרדו באלוהים, והם רצו להשיג לעצמם את הכוח של אלוהים, שזה הרעיון בכישוף, באלכימיה, נכון? זה להיות על-אנושי מהצד הזה. לא מהמקום שהיהדות תגיד לך, תעשה מצוות, תתגבר על האנושיות שלך, תהיה על-אנושי, או לא משנה, כל דת. זה אומנם מהלפני, אבל זה נוגד את 10 הדיברות. מה? מגדל בבל, כל הרצון לגמרי, זה גם אלוהים אחרים, זה גם פסל, זה הכל. זה כאילו, אל תעשה את שם אלוהים לשווא, זה לעשות את עצמך אלוהי. אבל זה גם בדיוק מתחבר, אתה יכול להבין גם את תקופת הביניים של היוונים, שכאילו האלים היוונים הם יותר דומים לזה, זה נקרא בעולם הרוחני, זה נקרא גישת יד ימין ויד שמאל. יד ימין זה מה שאנחנו דוגלים בו, לכאורה, שאומר, הדרך שלי להיות שלם עם המציאות הגבוהה וזה, זה להתבטא, להיות כלי ריק לאור, צריך גלגל, אני גלגל, אתה יכול לתת לזה כל מיני ביטויים, אבל מין כאילו, בצורה מסוימת של ביטול העצמי, אני הופך לאחדות, אוקיי? וזה גישת יד ימין. גישת יד שמאל אומרת, אני הופך לאל, אני קונה חיי על מוות, כאילו לא בזה שאני מצטרף לאחדות, אלא לזה שכאילו כל המשבר של הרקולס זה שהוא בן של זהוס, אבל הוא בסוף צריך למות. זה כל הקו עלילה שלו. וכל חשבתי שאתה בא להגיד משהו אחר. מה? אני מכיר מין מחשבה כזאת שאומרת שיש רק שתי דתות בעולם, באופן קונספטואלי. וכל דת שאתה יכול להציע נכנסת לאחת משתי הקטגוריות האלה. חשבתי שזה מה שאתה בא להציע עם ימין ושמאל, אבל זה לא זה. מעניין. כן. הראשונה מתייחסת בגדול, הקו הדתי הוא מאיפה באה האמונה, מאיזה כיוון. הצד הראשון הוא מלמעלה למטה. כלומר, אני כאינדיבידואל שרוצה להתאמן בדת, to practice a religion, כאילו. מתחשב שלהתאמן, זה כאילו מביך אותך להגיד את זה בעברית היום, אבל אתה לא יודע כמה אתה מדויק, ואתה מדויק באמת, לא כמו שכולם אומרים באינפלציה מדויק, כי להתאמן באמונה אומרים... מה, אימון? אמן. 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 מי שמאמין... כן, לא מפחד. נחמן מאומן. כן, מאומן. הוא מאומן, אבל הוא גם... הוא מאומן כמו שאני מוכשר. בדיוק. כן, מעניין. פועל סביל. ואם אתה רוצה ללכת על שורש המילה קישור בעברית... קישור קוף, כאילו. כן. או קישור כף. אני חושב שגם בכף. קישור קשר או קישור אני מוכשר? אז אני מוכשר... קישורים סקיל? אני מוכשר, זה רק אחרי שנולדה המילה כשר. קישורים זה כמו חישורים. זה מילה ארכיטקטונית. אוקיי. זה צורה מסוימת של איתורים. הבנתי. קטע. קיצור, הדתות. אז או שיש אחת שבאה מלמעלה למטה, כלומר, אני כאינדיבידואל שמתאמן בדת, רוכש את האמונה שלי דרכה, אני מתחבר לישות הכי גדולה שאני יכול לדמיין בעולם הזה, ביקום הזה, שזה האלוהים, ואני עושה מה שהוא הכתיב לי לעשות, סלש הוא אומר שצריך לעשות, סלש מה שאומרים שהוא אומר שצריך לעשות, אבל זה התחברות של מבפנים החוצה. אני יכול להקביל את זה לכל הדתות המערביות, כולל אסלאם, כלומר, יהדות, נצרות, אסלאם, כל המיתולוגיות שאתה יכול לדמיין בעצם.
אני מניח שגם הדרוזים לא עונים להגדרות האלה, כלומר, הלאווים, כל מי שהוא מונותאיסטי בוודאות, גם הפוליתאיסטים שזה מתחיל מבפנים ויוצא החוצה. כן, איך שנולד. כלומר, השאיפה שלך היא למעלה, זהו. אז זו הקטגוריה הראשונה, אני חושב שהבנת איזה דתות נכנסות שם. הקטגוריה השנייה זה מבפנים החוצה, כלומר, בודהיזם או אינדו. אז אוקיי, רגע, אז מה שאמרת עד עכשיו, כל הדתות המערביות, אתה אומר, זה מבחוץ פנימה. בדיוק. מבחוץ פנימה אתה שואף החוצה, אתה שואף למעלה, אתה שואף לאלוהים, אתה שואף לגן עדן, לבלהלה, לזה, למשהו שהוא חיצוני, משהו שהוא חיצוני. אוקיי. הבודהיזם, היוגים, האינדו, כל הדברים האלה, יש אלים. יש את הבודה ויש את רע ויש את גה וכל הכיף הזה. שהאמת שאני פחות מבין באסכולה השנייה היא. תמיד שם תתחיל להתרכז בדבר הכי פשוט שיש בך בפנים, שזה הנשימה שלך, מהפעימות לב שלך, ואתה עם ההתמרכזות שלך בפנים, מבפנים החוצה. בודה זה בדיוק זה בדיוק כאילו, אני כל כך מושלם ובטוב עם עצמי, למרות שגם יש קצת ככה, אבל זה מבפנים החוצה, זאת האסכולה השנייה. אני חשבתי שזה מה שאתה בא להגיד עם ימין ושמאל, שאמרת יד ימין ויד שמאל. שאצלם זה באמת הפוך מאיתנו, כלומר, הנזירים לעומת רבנים, לצורך העניין, או חזן, לא יודע אם נזיר ורב זה על אותה משבצת, אבל המחשבה הזאת של אנחנו שואפים למעלה, מסתכלים, וזה מה שיפתור את העניין, כלומר, את הציביליזציה ואת הישועה וגאולה, הכל יבוא מאישור חיצוני, נכון? מאבא בשמיים, תתה שיושב וימחול לך. אני חושב שרוב הישראלים יסכימו איתך, אני לא חושב שזה נכון מבחינה תיאולוגית, אני חושב שזאת הבעיה שלי עם הנצרות הפרוטסטנטית. כי היהדות הרבנית האורתודוקסית, אני אדגים לך בקלות איך היא יותר דומה לאינדו. אני גם יכול לעשות את התרגיל, להראות לך שהאינדו גם דומה אלינו. רגע, אני אחדד. אני לא אומר שאין קשר בין דת שנמצאת בצד הזה או בצד השני של המשוואה. אני אומר, מהותית יש מדרש בבראשית רבה. ויש בכלל, כאילו מלא, אתה יודע כמה יהודים אוהבים להתפלפל, כמו שאני ואתה אוהבים להתפלפל את המון. Two Jews, three opinions. בדיוק. מה זה העם הנבחר? ויש... אגב, אתה תאהב נורא את אבן עזרא, כי הוא נורא מילולי, הוא מפרק לשורשים זוגיים, והבניין, כשעוד היה 11 בניינים, והדמיון לערבית, וזה עולם ומלוא. בבראשית רבה, ששואלים למה אנחנו העם הנבחר, למה אברהם קיבל את הבשורה הזאת. למה עלינו כל אחר הזה? כן. מה העבודה הזאת לכם? אז... מסופר שאברהם, אני לא זוכר, זה כתוב בארמית, אני בטח לא זוכר את הניסוח בארמית, אבל הוא מין היה בשוק או משהו כזה, היה באיזה מקום ציבורי, והוא ראה בירה בוערת. בירה זה שידה בארמית של אז. זה מין איזשהו סוג של ארון, אבל זה לגמרי עובד על המשחק המילים של בירה בוערת. כי יש גם את העניין של קפיטל. מתואר שהוא הסתכל, וזה אני זוכר את הניסוח, אני חושב, אני מקווה שאני לא טועה, והוא מין שאל את עצמו, כאילו מה זה, לא, אני לא זוכר את הניסוח, בירה בוערת ואין לה מנהיג. ממש מנוסח כמנהיג, כאילו מין, יש פה איזה חפץ. זה במקום אונר, בעלים, מנהיג. כן. מי נהג אותה? מי נוהג אותה? מי whatever. ואז ברגע שהוא שואל את עצמו את השאלה הזאת פנימית, מציץ עליו בעל הבירה. וזה האנלוגיה לגילוי האלוהים, אוקיי? זאת אומרת, זה חייב להתחיל מהנקודה הזאת שאתה שואל את עצמך משהו בפנים. זאת אומרת, זה לא יורד מלמעלה. אני חושב שהרבה יהודים שחושבים, זה עוד פעם, זה המון מגדל בבל של פער של פרשנות. אם אתה מייחס את היורד מלמעלה למה שאני אמרתי, זה לא הכוונה. אני לא התכוונתי מלמעלה למטה. אני התכוונתי מאצלי למעלה. שום דבר לא בא מלמעלה. הכל מגיע ממני. אבל השאלה אם זה ממני החוצה או ממני עוד יותר פנימה. מה זה אומר החוצה? בשתי האסכולות. תראה, בא לי להגיד לך, אז זן גם יגיד לך inside outside one. וגם היהדות תגיד את זה במקומות אחרים. האובססיה של גן עדן היא לא בברית הישנה. זאת אומרת, כל זה שיט נורא נוצרי. תראה, בפרק בראשית.
כן, אבל גן העדן אתה לא אמור לחזור אליו בבראשית, כאילו, אף אחד לא... אבל זה מה שאני אומר. סגרו השערים לא, וגם זה לא בכך קיים. זה לא העניין. כן. האובססיה הזו, אגב, גם גיהנום. גיהנום בכלל, אין לנו. זה לא, יש לנו כל מיני דברים שיכולים להתכתב עם זה. יש לנו יחס לשטן, יש לנו תיאור יש תיאור מאוד מעניין בגמרא על 7 ארצות בבטן הארץ, שזה דומה באיזושהי מידה לדברים שמתוארים על גיהנום, ויש שם... כן, יש כל קטע עם איוב. אז איוב הוא כאילו כנראה באחת הארצות האלה, ויש סיפור על... זה סיפור מאוד טוב, ואני לא זוכר אותו מספיק טוב, הוא נורא מורכב, אבל כאילו מין יש 7 עולמות, ומין כאילו... מהעולם הכי גרוע לעולם מעליו, שכאילו בעולם הכי תחתון אין אפילו צמחייה, ב-60 מהסוף יש כבר צמחים, זה הרהורי תשובה. זה כאילו... איפה אנחנו? אנחנו בראשון? לא, אנחנו כביכול, אנחנו בארץ. הבנתי. אנחנו בארץ. זה לא מתוך 7. אנחנו לא, וגם, תראה, גם הרמב"ם יגיד לך, מה אתה, אל תעסק בזה. זה כאילו על השאלה של אנחנו חיים בתוך סימולציה, מאיזה מהשכבות של קיום תודעתי אנחנו נמצאים וזה. לא, אומרים לך, אתה לא בבטן האדמה. כן, שכח מזה. אתה בעולם, אבל תשמע, גם כל הזה שמדברים על העולם הבא, אוקיי? הרבה אנשים נופלים במגדל בבל וחושבים על כמו גן עדן כזה. הספרות מורכבת מאוד, אוקיי? אבל במובן הפשוט, העולם הבא זה העולם שבא. אוקיי? הוא בא מחר, הוא בא עוד שבוע, זה העתיד. כן. שוב, יש טרמינולוגיה נוצרית, heaven, judgment. ה-judgment שלנו ביום כיפור, זה שונה לחלוטין, היחס שלנו, כן, הרבה דברים שהם אומרים, אני לא מבין. הוא מת בשביל החטאים שלנו. אתה יכול להגיד לי מה זה אומר? מה זה אומר שמישהו שמת לפני 2000 שנה, מת בשביל החטאים שלי? ואיך זה עוזר לי? איזה חטאים? מה סתם, אתה מבין? אני באמת הייתי מתנצר אם הם היו משכנעים אותי. אני אומר לך את האמת, אני באתי בראש פתוח. אבל היה יותר מדי דברים, רק בבשורה של מתיו, כלומר, רק התחלתי את הספר, שזה לוגית, אני לא יכול, אני לא קונה את זה. כל התקומה שלו מהקבר, כל הילד של בתולה, וכל הדברים. כאילו, הם כל כך קונקרטיים. תראה, זה שהוא לא ילד של בתולה, זה ברור. כל למות מהקבר, אני רוצה להגיד, תשמע, אני אשלח לך, אם יהיה לך סבלנות, אני אשלח לך מלא שיעורי בית, ואני אתן לך את כל מה שלי פתח את הפריזמה על זה. הרפואה, יש גיילין הוא הרופא של העולם העתיק. הוא הרופא של התקופה של פיתגורס וכל זה. ויש כתבים שלו שרק עכשיו מתרגמים פעם ראשונה. פיתגורס זה כמה? 3,000 שנה אחורה? משהו כזה. ויש כתבים שלו שרק עכשיו מתרגמים פעם ראשונה, הוא אחד ובטח יהיו אנשים שהתווכחו שלא הכל הוא כתב ובלה בלה. ספרות ענפה מאוד, והוא מתעסק שם בדברים שלא היה לנו ברמה כזאת מדויקת מעולם, וצורות של חשיבה שאגב, כל מי שלא מסוגל לדמיין טכנולוגיה שאנחנו לא יכולים לדמיין בעולם העתיק, צריך לשמוע קצת את הפרשנויות של החוקרים המודרניים, המשוגעים והמגניבים לגיילין. יש דרכים לקרוא את הברית החדשה כשאתה מתחיל מהיוונית, וכשאתה פילולוג יווני, ואני לא פילולוג יווני, שהוא אומר לך... היוונית זה שפה מקורית, לא ארמית? של הברית החדשה בטוח. לא היה בארמית? או שזה תורגם לארמית? זה תורגם אני יודע שהוא דיבר ארמית, ישו. כן, לא יודע. אתה יודע מה? אני לא יודע. אני גם לא. תראה, הבחור הזה שאני מדבר עליו עכשיו, הוא טוען שגם התנ"ך נכתב במקור ביוונית, ופה אין לי ספק שהוא טועה. איך זה יכול להיות? אני אגיד לך גם איפה הוא טועה. אולי בארמית. לא, אני אגיד לך איפה הוא טועה. זה קשור זה בדיוק העניין שהם כולם נופלים כי הם לא יודעים עברית, וזה מדהים כמה לשון הקודש, כי הוא בא ואומר, מתוך זה שהוא ההתמחות שלו, הוא ממש פילולוג, הוא פרופסור לפילולוגיה, זה מדע המילים, הוא מומחה לשפה היוונית העתיקה הרפואית. כי הוא מפענח את גיילין, והוא הבן אדם היחידי בעולם שמחזיק את הידע הזה, ואז יש לו גם כל מיני פרשנויות על הברית החדשה, שהן בכלל, הן לא ספרותיות, הוא בכלל אומר לך, זה בכלל מתוארים כאן תקסים, שהוא אומר לך, זה בכלל דברים שהם קיבלו מהיוונים, ואתם לא מבינים שזה אורגיה, מה שקורה פה עכשיו. ואתם לא מבינים שנגיד כל מיני... מה, זה שהוא נותן לחם? הסיפור של ישו על הצלב, זה רעל ואנטידוט. וזה נורא קשור לכשפות של מצרים. אוקיי? וכשהוא צועק שם על הצלב, הוא מבקש את הנוגדן.
או שהסיפור שתופסים אותו בפארק עם שני הילדים, הוא מתאר, הוא אומר, ישו היה סוחר סמים, הוא היה מחשף, וזה ברמה... מצאו עכשיו... אבל רגע, בא לי להגיד, to the extent, כי ברגע שתדמיין את זה, אני חושב שזה יצרב לך, כאילו אחושרמוטה, הם השתמשו בבני אדם, ובמיוחד בילדים, כמכשירים לייצור תרופות. זאת אומרת, אם אתה לוקח ילד בן 6, ואתה נותן לו ערס של נחש מסוים, הזרע שלו קורא לו, הוא הופך לנוגדן של משהו. אתה מבין מה אני אומר? כן. הם השתמשו... נשמע קצת כמו מנגלה. אבל הרבה לפני. ברור. וגם תחשוב שבעולם הזה זה לא היה חריג. קורבן אדם, כל הדברים האלה, זה לא... אגב, זה מה שאנחנו חוטאים הרבה, לשפוט את התקופות האלה באמת מוסר של היום. וזה הרבה פעמים, אני חושב, מה שאנחנו מפסידים בוויקינגים, ומה שאנחנו לא מבינים באיך אתה נכנס לדברים האלה. יש לזה ערך רוחני. אני בטוח שפעם אחת אתה רואה טקס נשר דם של ויקינגים, אתה יודע על מה אני מדבר? ראיתי את זה בטלוויזיה. ראיתי את זה בוויקינגים. אז תחשוב לחוות את זה באמת. וואי, זה נורא. זה נורא, מצד שני, זה צובע אותך באנרגיה מסוימת. זה מכניס לך תדר מסוים, יש תווים שאתה תנגן. כן, זה ברברי. זה לא רק, עזוב רגע ברברי, גם המילה ברברי, בא לי להגיד, אם אנחנו כבר היא ברברית. לא, ברברי זה ברברי. כן. זה השבטים הברברים בגרמניה, שהם לא היו, הם גרמנים, לא כן, ברברים, כן. כאילו, זה מצחיק לקרוא להם ברברים. בסדר, גם, אותו דבר גם על המילה, איך קוראים לזה שאוכלים אנשים? קניבלים. קניבליזם. זה גם מגיע על שם של איזשהו שבט קניבים, או סתם אני זורק עכשיו, אבל זה גם, בכלות על אותו קונספט. אולי הכל קשור לקנה הבוסם בבית המקדש. אתה מבין, הכל לאן בסוף? כל הדרכים מובילות לאטלנטיס. תראה, אני כבר מאמין שהיה אטלנטיס. אני כבר שם כאילו. אז בוא נחזור לרנדל קרלסון. בוא נחזור אליו. אז הם עסוקים במלאכות האלה. אני יכול להגיד משהו רציני ממש? כן, כן. יש לי פיפי. רוץ? תגיד גם כמה זמן יש לך, כי אנחנו כאילו... נחזור, נעשה אולי שיר? יאללה. אפשר לקשקש קצת אחרי זה ונעשה שיר? יאללה. אז מה שבא לך, אחי? בוא נמשיך עוד טיפה. אני בא לי לסגור את הנושא הזה. אנחנו אבי, אתה בטוב? יש לנו עוד 20 דקות? איש השאלות בחסות העץ של אביב. יש אנשים שיודעים לעבוד עם עץ, ויש את אביב גור, נגר ואומן עץ, שהופך כל גזע עץ ליצירת אומנות עם נשמה. אביב יוצר מנורות, אגרטלים, פמוטים, ועוד המון דברים יפים ומיוחדים, כולם בעבודת יד ועם המון מחשבה מאחוריהם. אם אתם מחפשים מתנה שיש בה אופי, או פריט קטן שיכניס אור וחום לבית, כנסו לראות את העבודות שלו באינסטגרם, העץ של אביב, או אביב's woodwork באנגלית. העץ של אביב, לא רק עצים, סיפור. יש? טוב, אז אנחנו נסגור את רנדל קרלסון והאלכימיה, ולפני שנלך להקליט את השיר, בואי שתספר טיפה על המוזיקה שאתה עושה עכשיו, הופעות קרובות, דברים כאלה, אז רגע נסגור את הפינה של זה. ואז יחץ. בדיוק. חשוב. אתה תערוך את זה יפה גם, נכון? מה? את כל החילופים. אני לא עורך בכלל, אני אוציא סרטונים. לא, את כל השתנות, עניינים. אז פשוט... את הקשקוש הזה עכשיו. זה יהיה. זה יהיה. זה יהיה, לגמרי יהיה. אנחנו פה. כן. יפה לא הסתכלנו על המוניטור עד עכשיו. נכון, וואי, זה צריך ממני את כל... היינו ממש מחונכים. עכשיו אני אעשה את זה. זה צריך ממני את כל האנרגיה בגוף בערך. נרקיסיסטים. איפה היינו? רציתי לסגור את הפינה של... לא טארקר, רנדל קרלסון. רנדל קרלסון. אז יונתן אייבשיץ אמר שהם רצו להפליג לחלל. אטלנטיס זה מעגל בתוך מעגל בתוך מעגל. נכון. הם לקחו את זה היום, כל סוכניות הביון והבונים החופשיים, הם לקחו את הקונספט הזה של המעגלים, לזה שכאילו, זה כל העניין של המידור, אתה מבין? הם לא יודעים מה קורה פה, אני לא חושב שזה היה הכוונה באטלנטיס, אוקיי? ויש עולמות שלמים על אטלנטיס, וזה נורא מעניין, והלוואי שתדפק על זה ביחד איתי, זה מטורף. יאללה, בוא נחל את הסרט. זה מטורף, ואין לי מי לדבר על השטויות האלה, אני באמת להדליק אותך על זה. אבל
הרבה ממה שהם לקחו זה גם את הניסיון להתעסק באלכימיה, במוזיקולוגיה העמוקה. תראה, עכשיו, טסלה התעסק בכל הדברים האלה. את מצרים, את זה, מה ישו עשה, מה פה, מה שם. אז הבונים החופשיים הם אגנוסטים, והם מאמינים שישו היה במצרים ובהודו, והוא למד את כל האלכימיות האלה, והמטאפיזיקות האלה. ולכן היהדות הרבנית אומרת, הוא לא היה יהודי, הוא היה אקסטרה יהודי, לא בקטע הטוב. לא גם בהכרח בקטע הרע, זכותך לעשות מה שאתה רוצה. תראה, אתנית הוא היה יהודי כן, אבל תיאולוגית הם באים ואומרים, וזה הרבה... תראה, תיאולוגית הוא לא היה יהודי, אחרת הוא היה המשך של היהדות. יש סיבה מאוד, מאוד כאילו רשמית למה זה כבר פתח דת אחרת. לגמרי, אבל כאילו דיברנו קצת בדרך על כאילו הקתולים והפרוטסטנטים וכל הדברים האלה. הקתולים כן מנסים להגיד, הוא היה כמו יהודי רבני, ואז הוא פיתח דברים, והוא עשה את השינוי, והוא מת בשבילנו, והם. יש לך, כאילו אפילו אנשים שמעולם לא קראו לעצמם נוצרים, או קראו לעצמם נוצרים רק כלפי חוץ, כמו הרוזה קרושצ'ן. כל הבירה שולחן העגול, הצלבנים, מסדרים מסוימים בצלבנים, מסדר צלב ורד, הם כלפי חוץ היו נוצרים, אבל הם כן האמינו בישו, אבל הם לא האמינו שישו היה כמו בבשורה על פי מתיו, אלא אמרו, יש עוד ספר שמספר מה הוא עשה במצרים, אצל מי הוא למד במצרים, זה לא היה רב יהודי, זה לא היה קבלה. זה מה שהם עושים להגיד לך. הבנתי. כאילו, ושם... כן, כאילו כל הדת שלהם היא כזה, כן ו. של כאילו, יהדות ו. כן. אנחנו מלכתחילה לא מאמינים בכלל שיש מה להוסיף. אחרת. אבל כן יש להם גם ויכוחים בינם לבין עצמם. כן, אבל זה מינורי, כלומר, אנחנו לא מסכימים בכלל על הדיביניטי של ישו. כלומר, אני ואתה לא חושבים שהוא ישות בכלל אלוהית. שוב, אתה... סלח לי. אתה יהודי אשכנזי, אתה לוגי, אתה לא מבין את זה. קודם כל, אני לא רק אשכנזי. סתם. כן, זה קשר לוגי. זה קשר לוגי שערבי מבין. כן. אני לא מבין את הקטע הזה. ואגב, בא לי להגיד, ושמה, וזה בדיוק הקייס של הפילולוגים היוונים, שקוראים עכשיו את גלינוס, ואומרים לך, אתם מנסים לייהד אותו, והוא אלניסט. הדמות הזאת הרבה יותר דומה להרקולס. הסיפור הוא הרבה יותר אדם שמנסה, כאילו, אתה מבין? כן. ושם זה... אגב, זו אותה דמות, כן? כן, אבל פה זה גם מאוד פוגש, נגיד, כמו שאמרת, את ג'ורדן פיטרסון, זה ה-call for adventure, אבל הוא כאילו, לא היה לו את כל מה שקרה עד עכשיו, הוא חזר להיות אברהם אבינו. אתה מבין מה אני אומר? הוא כאילו, ישו עושה ליהדות, מה שאברהם אבינו עשה לתרח. אתה מבין? כן. זה פחות או יותר מה שקרה, אחי. רק שהיהדות נשארה, וכאילו היום העבודות של תרח חזרו לתוך הנצרות, אתה מבין? זה מה שאני איתן. כן. כאילו מי מתעסק היום בפולחן ועבודת לילים? זה דברים שהם תחת הנצרות, ואז אתה יכול לראות, זאת אומרת, אני לא זוכר את כל הסדר הזה של הנוצרים, אבל אלה שאומרים שכן אפשר לעבוד את מריה, ואלה שאומרים שאי אפשר. נגיד וסיכמנו על האלוהות של ישו. נגיד, אני מכיר אנשים שאומרים, אולי הוא היה משיח בן יוסף, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, אבל יש כאילו ביהדות. מכיר, כן. אז הוא כאילו, אולי הוא היה פוטנציאל, והוא לא הצליח. אוקיי. ואמא שלו? אמא שלו קדושה בעיניים באותה מידה. זונה בת זונה? לא, ואז כאילו אתה נכנס, יש לך פה את כל הקשר הלוגי הזה. כן, אז אני אומר לך, באתי בראש מאוד פתוח. אז זה באמת, אתה מתאר את זה הכי מדויק, זה קשר לוגי בעיניי. ומצד שני, אם אתה קורא את זה כסיפור אלניסטי... זה מאוד מעניין אז. זה ספר יפה מאוד. לא, וגם יש לך הרבה פחות כשלים לוגיים, כי הוא לא מנסה לעמוד בשום סטנדרט יהודי. לא, אבל תראה, הוא טוען שם במילים גלויות, אני אלוהים. כאילו, גם איך שמתיו אומר את זה, יש ציטוטים של מתיו שמתחילים הרי שהוא ידע את מחשבותיהם, כי הוא אלוהים. כאילו, זה ידוע, מבחינתם זה מובן מאליו שישו ידע את המחשבות של כל מי שבסביבה, כלומר... כמו זהוס? כמו זהוס. אבל זהוס הוא כמו מדוזה? כן. כמו דמות מיתולוגית. כן, לא כמו משה רבנו. אברהם אבינו? לא. משה המגמגם? לא. שהיה צריך שמלאך יעשה לו פויה, כי הוא כזה בן אדם? שהיה צריך להענש למרות שהוא צדיק? תחשוב, כל צדיק גדול ביהדות, דחפו לו איזה אצבע בתחת כדי שהוא לא יהיה מושלם. נכון?
זה אפילו כל הקטע, שדוד הציץ לאי בחלון, הוא לא רק הציץ, הוא גם שהוא רצחת וגם ירשת. כן, ממש שלח את... ושלמה המלך, המשורר, זהו, פירק את המלוכה. אנחנו רוכבים על זה שזה מה שמבדיל את האלוהים מאיתנו, והם, כאילו מבחינתם, אצלי הקשר הלוגי זה שאלוהים בא לפה בשר ואדם, והמוסלמים ממש אומרים, כאילו, אומרים את זה מגעיל, כן? אבל כאילו, לא יכול להיות שאלוהים בא והוא חרבן. אתה מבין? זה לא הגיוני. שאלוהים עשה ככה. זה לא הגיוני. לא, זה לא שייך. זה לא שייך. זה לא שייך, ונגיד, ה-Holy Trinity, השילוש הקדוש מבחינת, נגיד, המוסלמים רוכבים על זה, שזה כאילו מה שמפריך את הנצרות בכלל, שזה פוליתאיסטי, מבחינתם. למרות שהנוצרים צוחקים ואומרים, זה מונותאיזם, בהתגלמויות שונות. אז זה הרבה יותר דומה. אנחנו יושבים באמצע וכאילו, I don't know. אז בקונטקסט הזה, ואני לא, זה ספרותית אני קורא את זה ככה, אני לא יודע מה האמת ההיסטורית. לי הרבה יותר קל להבין את כל הקודקסט הזה של ישו כשפיל יווני, מאשר כשפיל יהודי. ברור שהם קשורים, אוקיי? הם מתכתבים ביניהם, אבל זאת אומרת, הסוגה הספרותית... ההפרדה ביניהם היא מטושטשת בעיניי. כן, אבל הסוגה הספרותית היא מאוד שונה. אין לך במיתולוגיה היוונית שום דבר כמו שיר השירים או קהלת. לא. איוב זה הספר הכי יווני בתנ"ך, בעיניי. כן, אני יכול להבין. ואז אתה גם רואה כמה היחס שלו, לא שמורידים ממנו, אבל אתה תגיע אליו לפני שתגיע לקבלה אולי. זה לא... כי הוא כזה תלוש, כי מדברים שם דברים שלא שמעת עליהם קודם, כי... וגם כי הדבר, הרי ההבדל המהותי במקום הזה, מה שהיהדות באה לעשות, בין אם זה אצל אברהם אבינו בלהפסיק קורבנות אדם, ובין אם זה ביציאה ממצרים, כל הרעיון שתהיה לך בחירה. אם ישו בא בשביל החטאים שלך, אין לך בחירה. אתה לא, כן. אתה לא כלום, זה לא משנה אם אמרו לך, אני אפילו לא מבין מה זה לא אומר, אמרו אחי. לך. אני אפילו לא מבין מה זה אומר. מה? שישו בא ועומד בשביל החטאים שלי. שוב, אז אני אומר, עזוב את ה... אתה מבין, זה היה כל כך מזמן, אני באמת לא מבין מה זה אומר. אז עזוב את כל הכפירה האנליטית שבזה. אני אומר, ברמה הרוחנית, זה אנטיתזה עמוקה, והרבה יותר דומה ליוון. כן. אז כזה, אוקיי. בגלל זה אני חושב שזה הצליח כל כך באירופה. כן. הם השליחו הרבה מהפגניות שהייתה להם, הברברים, או לא יודע מאיפה זה בא. תראה, הם התירו חזרה לעבוד פסלים, אנחנו לא... לך לא יודע מלך, אבל ליהודי שומר מצוות הגון. לי קשה עם תמונות של רבנים. גם לי. כחילוני. כן, זה מוזר. זה מוזר כי אחר כך אתה אומר מה, אסור לעשות פסלים ותמונות, אבל אתה עושה פסלים ותמונות, אח שלי היקר. אני לא מבין. ואז אתה אומר שנוצרים לא בסדר כי יש להם פסל של ישו, והם אומרים שמותר להיכנס למסגד כיהודים, אבל אסור לנו להיכנס לכנסיות, כי בכנסיות יש תמונות ופסלים. אבל למי מהחרדים שאני, זה אין תמונות של הרבי, אני ערף בא לי להגיד, זה דווקא לא עניין, זה דווקא פחות חרדי. זה יותר, כאילו, זה אולי חרדי, ספרדי. אוקיי, טוב. אבל גם בזה יש, כאילו, אני גם שאלתי את השאלות האלה פעם, וזה מעניין לשאול, כאילו, יש לזה גם תשובות מעניינות. לא בהכרח משכנעות, אבל... לא אכפת לי מה המכבסת מילים הזאת. לא, אז אני אומר, זה לא בהכרח מכבסת מילים. כאילו, יש... אתה יכול למצוא טעם בטיעון ולא להסכים איתו. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? כן. סתם דוגמה, אז כמו שאני אגיד לך, נגיד אם ניקח את זה לעולם שלנו, של המוזיקה, אני נגד אלילות, ואני נגד סגידה והערצה. הערצה גם מלשון עריצות, אפרופו יציאת מצרים. אני כן בעד השראה. עכשיו, אני אגיד לך, כשאני הייתי ילד וקניתי סתם חולצה של לד זפלין, ולא באמת הכרתי את לד זפלין, היה לי קטע גם מאוד, אני ממש זוכר את היום הזה בבית ספר, שהיה גיטריסט... קודם באה החולצה ואז באה הטעם המוזיקלי. יותר מזה, אבל אני זוכר, יש בחור, אגדת מוזיקה, עמית אגמי, הוא די-ג'יי מטורף בכל העולם היום. אבל פעם היינו ילדים, הוא היה כזה הגיטריסטים הלהקה, וכולם ידעו שהוא קול כזה, ואני הייתי כזה רוקר איזה שנתיים יותר, והייתי יום אחד עם חולצה של לד זפלין בבית ספר, אז הוא בא ופנה, ואז כזה, יואו, אתה יודע מי הגיטריסט שלהם? ואני כזה, ג'ימי הנדריקס? והוא מסתכל עליי ותופס את הפנים כזה, כאילו... אז זה קצת מין סתם לשים תמונה של איזה זה. מצד שני... זה עבודת אלילים, כן. זה גם שטחית. זה גם כמו ב-Tenacious D, שהוא פונה לדיו.
Dio, can you hear זה. אבל אם אתה... זה דתי לגמרי. אבל אם אתה... כאילו, יש לך מורה. נגיד, מאיר אריאל היה אומר, מאיר אריאל היה אומר שכשאתה לומד רמב"ם, אז אתה צריך לדמיין שהוא יושב פה איתך. אתה צריך כאילו, אני יושב עכשיו, הוא היה אומר, אני יושב ללמוד, אני מושיב פה את הרמב"ם, פה את רש"י ופה את אבן עזרא, ואני נותן להם להתווכח. מאיר אריאל. אז כאילו במקום הזה אני יכול להבין, אם יש לך מורה שאתה מחובר אליו, מישהו שהכרת כשהוא היה בחיים, או שהמשפחה שלך למדה אצלו, אתה מבין מה אני אומר? אני כן מכיר אנשים, הם פחות אנשים שנושאים תמונות ודברים כאלה, אבל אני כן מכיר אנשים שיש להם דמות רבנית שבאמת משפיעה בחיים שלהם. אתה מבין מה אני אומר? כן, אם אתה מסגיר את הקהילה שלך סביב תרבות שבה יש רב שמתייעצים איתו על למי להצביע, ואיך לקרוא לילד, דברים כאלה, אז הוא חלק קונקרטי בחיים שלך, ואתה יכול לשים תמונה שלו על הקיר. אני לא מדבר על רב שיגיד לך למי להצביע, לקרוא לילד. לא, כי אגב, אני אגיד לך, זה בדיוק, זה מבחינתי, אמרתי לך קצת בדרך, זה הנצרות הפרוטסטנטית. זה אחד הדברים הכי יהודים שאני יכול לחשוב. זה ישו מת בשבילך, ועכשיו האלגוריתם, הכנסייה, הנציג, מה זה הכנסייה? זה הפקידות של אלוהים עלי אדמות. ממש. ואז הם יגידו לך... אתה הולך אליו ואומר לו, forgive me, father, אני אגיד לך גם יותר מזה, זה אפלטוניזם. אפרופו אטלנטיס, אנחנו מכירים את אטלנטיס. כי סולון, דוד של אפלטון, סיפר לו, כשהוא היה במצרים, הוא שמע מאיזה אלכימאי מצרי, שפעם, כי זה סיפור מלפני 6,000 שנה. 6,000 שנה שלפני אז. כן. 12 מאיתנו. כן. כן. שדוד של אפלטון סיפר לו שכשהוא היה במצרים הוא שמע על אטלנטיס. רק מזה יש לנו את בעולם המודרני. אני מאמין, נגיד, זה משהו שאומר... רגע, תזכור את זה, בטח. שאני לא אשכח. אפלטון ואריסטו, אפלטון מלך פילוסוף, המדינה תגיד לך מה המקצוע שלך, לחיילים אין נשים ואין שכר, אוקיי? זה נורא אבירים, מתוכנתים כאלה, מקיילים אותם בגיל אפס, אין להם סמכות. Welcome to the machine. ויש לך דור של אצילים שמשביחים אותם גנטית. כן. לא דור, יש לך, גזע. קסטה. שושלת שהיא קסטה. כן. שגר. ויש לך את אריסטו, שאריסטו זה התלמיד שלו, אבל זה ההפך. כן. וזה כאילו היהדות, חלק מהיהדות, היא הרבה יותר דומה לזה. היא הרבה יותר כאילו... זה גישה אחרת לגמרי. כן, היא פחות. אריסטו, יש גם לאריסטו עניין של איך העולם צריך להיראות, אבל אריסטו בכלל מתחיל קודם כל מכאילו, בוא נראה מה יש בעולם. זה כאילו, משם מתחילה ההתבוננות המדעית. אני חושב, אני כופה את המחשבה שלי, אני רוצה לראות מה זה דמוקרטיה, שלחתי שליחים ל-40 דמוקרטיות. אני עושה מחקר השוואתי. כן. אני בודק. אחרי זה הוא ישאל מה זה טוב, מה זה זה, ואני כמובן מסכים עם הפילוסופיה שלו יותר. אבל זו גישה נורא אפלטונית. אפרופו אטלנטיס. כן. אפלטונית בקטע לא רומנטי, אלא אפלטוני. סתם. כן. זה, אבל כן, כן. זה ממש זה. גרהם הנקוק, מעניין אותי איכשהו, הוא מדבר על סיפורים, ועל החשיבות שהוא נותן להם, למרות, איך שתקרא לזה, חוסר בהוכחות, או משהו שהוא לא רק הסיפור. זה יכול להיות אטלנטיס, זה יכול להיות המבול, זה יכול להיות דרקונים, וזה יכול להיות ביגפוט. אבל כאילו, הוא טוען שאנחנו חיה, תראה, אנחנו, גם יובל נוח הררי אומר אותו דבר, אנחנו חיה שהתודעה שלה מוקפת סיפורים, ואנחנו מעבירים את הכל בסיפור. כמו שנגיד יובל נוח הררי... שפה מומצאת, חברת פז'ו. חברת פז'ו, בדיוק מה שבאתי להגיד. שזה מוסכמות חברתיות, כסף, כלכלה. בא לי להגיד לך, ברמה הראשונה הם מדברים על אותו דבר. אוקיי. ברמה השנייה הם סותרים לחלוטין. נכון, כי ההוא מאמין לזה וההוא לא מאמין. כי גרהם הנקוק אומר, זה שאנחנו מכירים סיפורים על משהו שנקרא ביגפוט, אני יכול להסביר לך את זה בקטע, איך הם הגיעו למסקנה שזה ביגפוט, למה הם קראו ביגפוט ומה זה היום. הרי מה זה ביגפוט? איך אתה מתאר ביגפוט במילים? אני חושב שגרהם הנקוק אומר משהו יותר עמוק מזה. אני חושב שהוא אומר, אני אקדים את זה ככה ואני אגיד, יכול להיות שהפיזיקה משתנה לאורך השנים, והחוויה שלנו את הפיזיקה משתנה לאורך השנים.
ויכול להיות שלפני 12,000 שנה היינו חשופים מתחת ל-50 הרץ. אוקיי? 20. מתחת ל-20 ומעל 2,000, מה אמרת הספקטרום? מעל 20,000, כאילו. ויכול להיות שבצבעים, ויכול להיות כן. זאת אומרת, אנחנו... לא, אבל בכלל המחשבה הזאת שהיו הרי, היה עידן הקרח והיו קרחונים, וזה שינה את כל פני האדמה, והיו יבשות שאין היום, והיו אדמות שאין היום, וכל המים האלה. וכל השדה המגנטי, יש כל כך הרבה דברים שיכולים להסביר על זה. אז כשאתה אומר, אין לי ראייה פורנזית לביגפוט. לא, אבל ביגפוט, אז מה אני בא להגיד בביגפוט? איך היית מתאר ביגפוט במילים? אתה מבין? מישהו אתה פגשת מישהו שאומר, ראיתי ביגפוט. מה זה אומר ראיתי ביגפוט? הלכתי רחוק, משהו שאין פה, ראיתי משהו שלא ראו פה אף פעם. גדול, שעיר, יכול להוריד 6 גברים חזקים במכת יד אחת, אתה מכיר קצת את יונג? רגע, מה יוצא מזה? מה יוצא מזה? יוצא מזה שרק ב-1800 ומשהו, הקהילה המדעית הסכימה על קיום החיה גורילה. עד 1800 ומשהו לא ידענו מה זה גורילה. אז אוקיי, קראנו לזה ביגפוט. אותו דבר גם עם דרקון. יצור לטאה כזה עם לשון ארוכה, שבאורך 4 מטר, ויכול לאכול אדם, ויכול לאכול 3. אוקיי, מה זה תנין? או שזה לטאת כוח? כאילו, תגיד לי מה ראית. אז קראו לזה דרקון. איך זה יכול להיות שגם בסין, וגם באנגליה, וגם לא יודע איפה, הגיעה המילה דרקון לתרבות, והיא נכנסה חזק. יכול להיות שאלה היו באוסטרליה וראו תנין, ואלה היו בסין וראו לטאת כוח. ואנחנו יודעים שהחיות היו הרבה יותר גדולות משנים היום. אז תקרא לזה דרקון. אז אני רוצה להוסיף לך את הפן יונגיאני סמים קשים, אוקיי? תחשוב על המימדים המקבילים ודברים כאלה, וגם, אוקיי, כאילו, אני חושב שגם גרם הנקוק, אני די בטוח שהוא גם בונה חופשי, אני לא חושב שהוא דרגה 33, אבל האנשים האלה מאמינים, ואני בטח לא זוכר את הכל, וזה תורות על תורות על תורות, וספרים על ספרים על ספרים, אבל יש 7 כוכבי לכת, ו7 יבשות, ו7 ארצות בלב כדור הארץ, והם משפיעים, ויש עם מסוים שמושפע מכוכב נפטון, ויש עם מסוים שמושפע מכוכב זה. כל הדברים האלה יש יחסים מתמטיים מאוד מורכבים, ואז גם יגידו לך, יש יסוד מסוים, בטח כשאתה מדבר על אלכימיה, אלכימיה היא מאוד ממלכת קמת, אבל היא כן קשורה לכימיה, קשורה ליסודות בכימיה. היסודות בכימיה יש להם גם משמעות הנדסית, אבל גם פסיכואקטיבית, אוקיי? אנרגיה גם. עזוב אנרגיה, אני אומר, כשאתה מתעסק באופרת, יש לך הרעלת אופרת, הרעלת אופרת יש לה חיווי פסיכואקטיבי. והאורקל, אוקיי, נגיד, אם אתה הולך לתרבות היוונית, 2 דברים שאנחנו יודעים על האורקל, אחד הם היו, הבגדים שלהם היו נוטפים בסמים, היית מקבל טריפ רק מלגעת, כמו שאומרים, מישהו שם עליך שפיץ אסיד במסיבה בלי שאתה רואה, ו2, הם היו יושבות במקומות שאתה מקבל סטלה טבעית. בתוך הרי געש יש עדים של גופרית. ואז זה היה מכניס אותם, אתה יכול להגיד סתם טמטום, אתה יכול להגיד שהאסוציאטיביות שמתחברת לתדר היותר גבוה של היקום. אני חושב שרנדל קרלסון וגרם הנקוק מאמינים לא רק כמו שאתה אומר, שאנחנו לא בדיוק ואולי אין בדיוק את השאריות, ואולי קראו לזה ככה ואולי זה, אלא שיש עוד רובד של עולם שיכול לחצות ויכול לא לחצות, ושמין... תראה, לא דיברנו על היוואסקה בכלל. אז כל זה, אבל הוא יגיד לך, ויכול להיות שהיוואסקה גם יכולה לחצות את הקו, היא פשוט בוחרת עכשיו שלו, והיא בוחרת... אתה מכיר את אריק ויינסטיין? אתה מכיר את אריק ויינסטיין? נראה לי. הוא גם אצל רוגן, הוא כזה מתמטיקאי, פיזיקאי. אולי בפנים. כשהוא מדבר על UFOs, הוא אומר, אחד החטאים הכי גדולים שלנו, זה שאנחנו כאילו, יש לנו את ההנחה המדעית היסודית, שאנחנו מתכחשים אליה, שאומרת שכשאני עושה עליך ניסוי, אני יוצא מנקודת הנחה שאני מנהיג את הניסוי. אפרופו מנהיג. אני בטוח שאני עושה מניפולציה עליך, ואתה לא עושה מניפולציה עליי. ואני לא מכיר בהנחה הזאת, ואני לא מודה שהיא הנחה ואין לי הוכחה אליה. אני לא באמת יודע שכל אכבר שעשיתי עליו ניסוי, הוא לא בכלל, כאילו, אנחנו בייתנו את החיטה או שהחיטה בייתה אותנו. ובמקום הזה ההבדל בין רנדל קרלסון ליובל נוח הררי, כשמדברים על שפה מומצאת, בשביל יובל נוח הררי חברת פז'ו זה כלום, אוקיי? זה פיקציה. רנדל קרלסון יגיד לך, חברת פז'ו יושבת על הארכיטיפ של האריה, שהוא יסודי, והוא קשור לשורש הארי,
למה כל בתי המלוכה הם אריה, והאיראנים הם א' ר' י', והארים הם א' ר' י', וגם המלוכה שלנו, והסמל שלנו זה א' ר' י'. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה. כן, לא סתם. יש איזה יסוד. אגב, אפרופו... תראה, הוא גם יכל לבחור פורד, וזה היה מחרבנו את כל הפואנטה, אבל הוא בחר פז'ו. אבל גם פורד, כאילו אם אתה... סתם אמרתי, גם אני סתם אמרתי פורד, זה גם יכול להיות קיה. לא, אז אני אומר, אז המקום שאני אגיד, אני אגיד ליובל נוח הררי, הכשל הלוגי שלך, זה שאתה... יש הרבה דברים שאני לא מסכים עם יובל נוח הררי. לא, ברור, אבל אני אומר, נגיד פה, שנגיד על כל דבר כזה, אנחנו נוכל לעשות את ה-reverse engineering שלו, בסוף לאסוציאציה שאולי נסיים עם זה את החלק ההיסטורי ונדבר טיפה על זה שלך, כי צריך עוד להחזיר אותך הביתה. יש בספרות הקבלה צלבי קרס. איך מציירים צלב קרס בקבלה? רייש, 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 רייש. כן, זה משהו. זה לא קשור להיטלר. לא, זה לא יכול להיות קשור להיטלר, כן. זה הרבה לפניו. כן. וזה לא קשור לצלב. בסדר, אבל היטלר לא מעניין, כי היטלר לקח את זה מאיפשהו. הוא לא טען להמציא את זה בטח, כאילו, בוודאות. לא, ברור. הוא בדיוק אמר, אני חוזר לארי. כן. לזרטוסטרי. זרטוסטרי, כן. הוא מאוד אהב את האיראנים ומאוד אהב את הערבים. גם את היהודים במקור. הוא מאוד אהב את היהודים. בדרך חזרה, קונספירציות על מלחמת העולם השנייה. טוב, יאללה, בואו נחזור למציאות. הופעות, הרכבים, מוזיקה שאתה מוציא. כן, נתחיל ממוזיקה ששוחררה כבר. כן. אני הפקתי אלבום לזמרת מקסימה ומדהימה, יוצרת שקוראים לה הדס אלישה. היא גיטריסטית, היא חובטית, היא מקומית מפה, אנחנו בבת ים כרגע. היא כתבה את האלבום שלה כזה במשך הלימודים, ואני והיא ניגענו כבר ביחד משנה א', שרנו בלימודים, והגענו להקליט אותו. ממש פרי יצירה קטן שלי, ניגנתי שם על המון כלים, ועשיתי קולות, ועשינו שם כיף גדול, זה ממש יצירה משותפת של שנינו. האלבום שלי באינטרנט כבר המון זמן. האלבום הראשון. האלבום הראשון, היחיד כרגע. תכף יבוא עוד אחד. יש פה איזה סימן. אבי? אבי? חתול. אני עובד עכשיו על... תכף זה סוג של שני איפים נפרדים, כאילו אני לא רואה איך הם מתחברים ביחד לאלבום, אז כנראה שזה באמת יהיה שני איפים נפרדים. שלי, אחד מהם יש בו פשוט שירים רגילים, הייתי קורא להם, בעברית, כי האלבום הראשון הוא באנגלית. כן. האלבום הראשון היה מין... הוא גם לא כל כך... לא שהוא לא טקסטואלי, אבל הוא... מינימלי. זה לא הקטע שלו. כן, כן. הווקל זה לגמרי עוד אינסטרומנט בתוך כל הבלגן שיש שם. טוב, הפקות מגניבות, בא לי להגיד, אלבום פסיכדלי לגמרי. כן, אני אקרא לו אלבום קונספט חללי, עתידני. היה לי רעיון אפוקליפטי בראש שרציתי לשפוך, זה חלל להיות ספר, זה חלל להיות ציור, זה יצא באלבום. אגב, באלבום שלך, אני כן יכול לחוות סיניסטזיה. אם אני עושה ג'וינט ואני אני ממש, כאילו, אני גם ממש זוכר את זה, שמעתי אותו פעם ראשונה. סגול, ירוק. סגול ירוק זה הטים, כן. סגול ירוק זה הטים של האלבום. הקאבר, סגול ירוק, הכל סגול ירוק. יש לי חיבה לסגול ירוק לאחרונה, לא יודע למה. אתה יודע, יש לי עציצים בחצר, סגול ירוק, הכל סגול ירוק. מערבב את הירוק עם הסגול, אני קורא לו דונטלו. מצחיק. אז האיפים שאני עושה, אז אחד זה פשוט השירים שלי כרגע הם בעברית. אני התחייבתי ליצור בעברית עוד הרבה לפני המלחמה, גם בקטע ציוני, בקטע ריאליסטי. אני חי בישראל, אני מדבר בעברית. אין לי מה לכתוב באנגלית, זה מטופש בטעמי. והשני הוא קצת שונה, אני עושה איפי סימפולים ציוני. מה זה אומר? זאת אומרת שאני לוקח כל מיני הקלטות, כאילו בדרך כלל זה שילוב של שתיים, לפעמים זה רק אחד מהם, ואני חותך, גוזר, מדביק, מפצל את השירה, עכשיו ב-AI זה נורא קל. גונב את השירה, לא רוצה להגיד גונב, אבל כאילו, משה. מחלץ. כן, משה את השירה מהרצועה, ועושה איתה מה בא לי. מלביש, נגיד, סימפלתי, חיברתי בין הנאום של רבין מעצרת השלום, לשיר לשלום. זה אחד השירים באלבום. סימפלתי את השיר שוב, של שמולי קראוס. בדיוק. לא חיברתי אותו למשהו מיוחד. יש לי איזה קטע על הרצל, שסימפלתי את פתאום כמה דם, יש לי כל מיני.
כן, אני אספר לך על הרצל בדרך. על הרצל יש מלא דברים להגיד. אתה יודע מי המלחין האהוב עליו? מה, וגנר? בסדר, הוא גם אמר הרבה דברים רעים כמו הטפילות היהודית ועוד כל מיני דברים כאלה, הוא לא ממש אהב אותנו, הרצל. הנוצרי הפרוטסטנטי? כן, הוא היה די אנטישמי, אם אתה שואל אותי. לא, אבל זה מתחבר למה שאני אומר. כן, כן, אני יודע, לא, אני... אבל הוא כאילו יהודי, והוא חוזה מדינת היהודים. כן, אבל הוא לא אהב אותנו. הוא רצה שתהיה לו מדינה לנו בשביל שאנחנו נוכל להתמערב פה. הוא שקל ברצינות לקחת את כל היהודים לכנסייה ופשוט לסיים עם הסאגה הזאת. ומה שהכי גרוע שלא מספרים בסיפור של הבן אדם שהתמונה שלו מרוחה בכל כיתה בארץ. יש ערים על שמו. עזוב את זה, כל המשפחה שלו התאבדה. אני אפילו לא ידעתי את זה. עצוב, בן אדם אלכוהוליסט. היה כאילו הולך לאופת, תחשוב איזה בורגנים, איזה היפסטר כזה. בדוק. שיקור. הוא ראה את עצמו כגלגול של שבתאי צבי, סיפרתי לך בדרך על שבתאי צבי. וואלה. לא, הוא דמות מאוד מעניינת, אנחנו עשינו לו איידולייזינג שלדעתי קצת מנותק מהמציאות כבר מזמן. מה, כמו שהנוצרים עשו לי? ישו! תכף תגיד לי שהציונות היא לא יהודית. עם זה אני יכול לא להסכים, כי אנחנו רוצים לשוב לציון, וסבא שלי גם בגלות 800,000 דורות אחורה היה אומר בשנה הבאה בירושלים בנויה. והוא לא אשכנזי נגיד. חזרה לזה, ליח"צ. אז שני איפי שלך. שני איפים שאני עובד עליהם, הם יצאו whenever, I don't know. כאילו, זה יקרה. אנחנו עושים עכשיו מופע מחווה ללהקת פליטווד מק, שפה יש לי שני תאריכים, יש אחד ב7/6 במועדון האזור בתל אביב, 2025 למי שענב. ושבועיים אחרי זה בדיוק, זה מוצאי שבת בשניהם, ב21 בחיפה, וונדרבר. יהיה לינקים, יהיה כיף. יהיה ממש כיף בהופעות, אנחנו ממש מקפידים על כזה נאמן למקור, זמרים, קולות, מנגנים את האלבום רומרס במלואו. תן לה איזה שירים יש שם. The Change, אתה מכיר? You can go your own... סליחה, The Change זה... לא, עשיתי... Can't change, keep us together, running in the shadow. תכלס יש גם את השיר Dreams, שהוא כאילו הכי התפרסם, הוא התפוצץ בטיקטוק כזה לפני איזה שנתיים. Thunder only happens when it's raining. ו-Go Your Own Way, שזה גם שיר מפורסם. הכל גבוה. אז שאת זה, אני גם כותב עיבודים למופע מחווה לשירים של דיסני ושירים מהסרטים. זה, אני לא זוכר תאריכים בעל פה, אנחנו נוסיף בתיאור כשנוכל. יש מופע באוגוסט, לדעתי, יש קצת זמן, אנחנו באיזה פגרה. ובגדול, אלה הפרויקטים הציבוריים העיקריים שאני עושה, אני עושה כל מיני פרויקטים צדדיים כאלה ואחרים, כל מיני גיגים שכזה, ואתה לזרוק פה. אתה פתוח להפקות? אני פתוח להפקות של שירים, אני פתוח יש לך סאונד קלאוד? אין לי סאונד קלאוד, אני חשבתי על זה שאני צריך להכין לעצמי. צריך לעשות סאונד קלאוד? כזה תיק עבודות. יש את השני אלבומים, יש את האלבום של הדס ואת האלבום שלי שהם פשוט תיק עבודות שלי. לא, וגם נשים את האינסטגרם שלך וכל הזה. גם עשיתי גם חצי איפי של זמרת בשם איה סיוון, שגם זה היה חמוד מאוד, היא כזה זמרת, היא מאוד תיאטרלית, מאוד ילדת מחזמר כזאת, היה מעניין, כי זה קצת מחוץ לז'אנר שלי, היא שרה מאוד גבוה ומאוד, אני רגיל להקליט את עצמי, ואני לא שרה הכי גבוה בעולם לפעמים. אז האלבום שלה נקרא Bitter Sweet, רצועות, לא זוכר מה, 3 מהן שלי, בהפקתי יותר נכון. היא גם עותק, היא הייתה אמורה לעבור עכשיו ללמוד בבריטניה דווקא, בווילס, מחזות זמר, כנראה זה כשנה הבאה. אני חושב שזה מה שכרגע בשלוף. מגניב. כן, דברים טובים קורים. מגניב. אחי, תודה רבה שבאת. נהניתי היה ממש כיף. חפרת. נעשה את זה שוב. נעשה את זה שוב, באהבה. נעשה את זה שוב. יאללה. יאללה.